ערב טוב לכולם, אני שמח להיות כאן בטבריה. כתוב שארץ ישראל נקנית בייסורים. מי שעולה לארץ, הקדוש ברוך הוא מעביר אותו כמה תלאות עד שהוא מתיישב בארץ. אבל לא ידעתי שגם טבריה נקנית בייסורים. יצאנו מתל אביב 5:30, הגענו 9:30, 4 שעות. לא חלמתי שכזה דבר יהיה. 5:30 יצאנו מתל אביב, הגענו לפה 4 שעות להגיע לכאן. כל הכבישים סגורים. השטן סגר את כל הכבישים שלא נגיע. כביש החוף סגור, הכניסה לטבריה סגורה. ברוך השם. אנחנו בראש חודש אלול נכנסנו לספירה לאחור. וכיוון שאני מדבר עם כל כך הרבה אנשים, האמת קצת התאכזבתי. ראיתי שיש הרבה אנשים שהם כבר היו בעלי תשובה ברמה שהם מדרדרים, לא מתקדמים. יורדים חזרה לכיוון החילוניות. הצער של חילוני שחזר בתשובה ואחר כך חזר בשאלה, או שאפילו ירד 20% מהדרגה שלו, יהיה פי 1,000 יותר גרוע מאחד שאף פעם לא חזר בתשובה. שניהם יגיעו אל הדין. יש חילוני שבחיים שלו לא טעם קדושה, כלום. אז פתאום הוא הבין שכל החיים שלו היה בלוף, הכל היה טעות. הוא הבין מר גורלו. אבל הוא אומר, טוב, מה לי ולדעת? לא ידעתי כלום, זה מה שאני, זהו. מי שכבר הגיע למדרגות, שומר שבת, אוכל כשר, מקפיד כמה שנים, הולך עם הכובע, מזיע פה בחום, בלחות, הכל למען השם, קם בבקרים, לתפילות, לסליחות, או בחורה שהתחילה להתלבש צנוע, והגיע כבר למדרגה יפה, ופתאום מדרדרים וחוזרים להיות חילונים, או חצי חילונים, או רבע חילונים. הצער של אלה יהיה נוראי, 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 מיליון פעמים נוראי. הגמרא אומרת, מצבו של אני שהיה עשיר פעם, הרבה יותר גרוע מאני שאף פעם לא היה עשיר. אם באים אליך שני עניים לבקש עזרה, אחד היה מיליונר ונשאר בלי כלום, והשני כל הזמן היה בלי כלום. מי קודם למי? העשיר לשעבר. צריכים לנחם אותו, לעזור לו, לתת לו סוס, לתת לו בכלים יפים, כמו שהוא היה רגיל פעם. למה? מה היית עכשיו, אתה פתאום נהיית ככה, הצער הוא נוראי. מי שתמיד היה עני, גם יש צער. אבל לא מתקרב לזה שידע מה זה חיי פאר, ופתאום אין לו לדברים פשוטים, ללמונית אין לו. הצער הוא נוראי. מי שהבין מה זה תורה, מי ששמע אמת, מי שראה אמת השפיע אליו וחזר בתשובה, ופתאום החברה והאינטרנט התחילו מחדש לחלחל ולהרוס אותו, ופתאום הוא מתחיל לפרוק עול. מרגע זה והלאה כל עבירה שלו הוא כמו 100,000 עבירות שהוא היה חילוני. כי כשהוא היה חילוני הקדוש ברוך הוא לא ציפה ממנו כלום, כלום. בדיוק כמו בעל חיים השם מסתכל עליו, כמו שימפנזה בספארי. הוא לא מבין שום דבר מהחיים שלו, חי ואוכל וקופץ על הכלוב ומשתולל. ככה הוא גם היה, הוא גדל, לא לימדו אותו כלום, שמו אותו בכל מיני בתי ספר בלי יראת שמיים. הקדוש ברוך הוא יודע שממנו לא יצא כלום. אבל אחרי שהוא שמע דרשנים ולמד תורה והתקרב לצדיקים וידע את כל האמת ובעט בסוף וחזר להיות פרוץ או פרוצה, אוי להם יום הדין, אוי להם, כמה הם יאכלו את הלב, כמה הם מסכנים האנשים האלה. מוטב היה שלא יחזרו בכלל. עכשיו שכבר חזרו והלכו אחורה, קודם כל כל שנייה מהחיים שלהם זה חילול השם. כי כל אלה שמסביב החילונים מרגישים נפלא. החברות של החילוניות שתמיד היו פרוצות אכלו מאוד את הלב שהחברה שלהם פתאום נהייתה
ענוגה וחסודה וצנועה. או, תראה אותה, היא התגברה על היצר הרע. היא כבר לא כמונו מסתובבת בחצי ארומה ברחובות. הם אכלו את הלב, הם קינו, אבל היצר הרע לא נתן להם. והנה, יום אחד היא חוזרת לסורה, הם מרגישים הקלה נפלאה. טוב שלא ניסינו. הנה, גם אנחנו היינו נופלים. סתם היינו סובלים 3-4 שנים, מסתובבות צנוע, הולכות לתפילות, פרקי תהילים, ובסוף היינו נופלים וחוזרות להיות, אז מה היה שווה כל זה? הוא מחזק, או היא מחזקת עוברי עבירה. מי שחזר בתשובה אין לו שום רשות לרדת מהדרגה שלו. כמה אני מתחנן לבחורי ישיבה אצלנו, אל תגדל זקן כמה שנים, יהיה לזה מחיר כבד. אם אתה טיפול יום אחד ואתה תוריד את זה, זה יהיה חורבן. יגידו אנשים, תראו אותו, זה כבר הסתובב לנו עם זקן של הרצל, ועכשיו פתאום חזר להיות איציק מהשכונה, פרצוף חלק, חילול השם נוראי, מה אתה מתלהב, רץ, לא מגדל פאות, שם קובעים. קודם כל תתחיל, א', ב', ג', ד', תתעלה. אחרי ששם כמה שנים אתה מוצק, כבר סלדת מהבלוף, נגעל, אתה רואה את העולם, הבלוף בא לך להקי. אז אתה יודע, אני לשם כבר לא חוזר. גם אם לא היה עולם הבא, בשביל העולם הזה, אני לא יכול להיות שם דקה. מי שבאמת חזר בתשובה, איך אפשר לדעת באמת אם הנשמה שלך התעלתה והתקדשה? יש כאלה, בחיים הם לא התקדמו, הכל היה חיצוני. כל התשובה שלהם הייתה הכל מהשפה ולחוץ. מבפנים הם נשארו אותם אנשים רקובים, ללא אמונה וללא יושר וללא שום דבר. רק כלפי חוץ הם נהנים מעצומת לב. אבל יש כאלה באמת משתנים מבפנים. איך אתה יודע אם השתנית מבפנים או לא, רבותיי? איך? יש פה הרבה, ברוך השם, שהם בתהליך של תשובה. תשובה זה תהליך שיכול לקחת עשרות שנים, זה לא צחוק. איך אתה יודע אם באמת סוף סוף הנשמה שלך התעלתה ברמה? איך? התשובה, אם אתה הולך למקומות שהיית נהנה מאוד ללכת, ועכשיו אתה מגיע לשם ובא לך להקיא מהאווירה שם, אתה פשוט נגעל להיות שם, אתה רואה את החברים שלך לשעבר, אתה לא מסוגל דקה לעמוד לידם. את השטויות שהם מדברים, איך שהם מתלבשים, איזה דברים הם סוגדים להם. אתה רואה אותם, אתה נגעל, אתה אומר, וואו, אני כל שנייה פה, אני מת, רק להשתחרר מפה. אתה בא לשדה התעופה, זה עינוי הכי גדול בשבילך, לראות אלפים של אנשים, של גויים, אמריקה, אירופה, כל כך הרבה פריצות ושקר ורדיפת השטויות. אתה לא יכול להיות שם, אתה סובל שם. אתה אומר לעצמך, ריבונו שלום, תן לי לברוח חזרה לבית המדרש. אז אתה יודע שבאמת הנשמה שלך התעלתה. אבל אם אתה בא לחתונה חילונית, ולא בא לך להתעלף ממה שאתה רואה שם, להפך, עוד יושב עם החבר'ה ומוחא כפיים, סימן שכל התשובה שלך היא הכל חיצונית. כי התשובה האמיתית מקדשת את הנשמה. ושהנשמה מתקדשת, היא סובלת במקום של רשעים. היא סובלת במקום של פריצות, היא סובלת במקום של שקר, היא סובלת במקום של אנשים מושחתים, היא סובלת במקום של אנשים עם מידות נוראיות, היא סובלת. לא רק זה, גם שאתה תשמע אפילו דרשן, יש כאלה השם ירחם, דברים שהם אומרים, אפיקורסיות, הכל אפיקורסיות אחת גדולה, רק אנשים לא כולם שמים לב, לא יודעים, חושבים שזה דברי תורה, לא יודעים שזה משחית הנפש. כל מיני דברים שאומרים לפעמים דרשנים, אנשים שולחים לי, תגיד, זה הגיוני מה שהוא אומר פה? אתה מקשיב, אתה אומר, אתה מתחלחל. מי נתן לו מיקרופון זה? הוא לא יודע א' ב' את היסודות של היהדות. אם אתה מתקדש, איך שאתה שומע את זה, אתה מתחלחל. למשל, אם אתה שומע שאחד אומר לך, אתה לעולם לא יכול להתחבר לקדוש ברוך הוא, אלא אם כן תתחבר לאיזה צדיק מסוים. רק הוא יכול לחבר אותך להשם. אתה לא יכול להתחבר להשם. זה נצרות 100%. 100% נצרות. אם אתה שומע את זה והנשמה שלך לא מתחילה לרעוד, אז הסימן שאתה משהו אצלך לא בסדר. מישהו שלומד תורה ולומד, הוא שומע כאלה דברים, הנשמה שלו מתפלצת. איך אפשר לשמוע כאלה דברים? זה כמו בכנסיות.
ככה הנוצרים מדברים. אתה לא יכול להתחבר להשם בלי יושקה. רק הוא יכול לחבר אותך להשם. הוא לוקח את האיסורים עליו, הוא יציל אותנו, הוא יגאל אותנו, אי אפשר בלי הצדיק. ואם אתם אומרים, כבוד הרב, מה אתה משווה צדיקים ביהדות ליושקה? יש לי חדשות בשבילכם. אם יושקה היה חי היום, יש אנשים היו מחזיקים ממנו גדול הדור. היו עושים לו דפים בפייסבוק עם 200-300 אלף איש. אתם יודעים כמה תורה הוא ידע? מה אתם חושבים? יושקה היה איזה עבריין מהשוק עם הגיל באוזן? מה אתם חושבים? מי הוא היה? הוא למד אצל רבי יהושע בן פרחיה. הוא היה יכול לעשות ניסים, הוא ידע קבלה, ידע אפילו שם המפורש אומרים. אם הוא היה היום בדור, הוא היה חצי מהאנשים, מאפנט אותם. היו רצים, זוגדים לו. מוחים על כבודו. שהחכמים נידו אותו, היו עושים פה מאומות. אני גמרתי עם החכמים, אני מוחה על כבודו של יושקה. זה מה שאני היום. הוא היה מבלבל פה את כולם. מה אתם חושבים, שהוא היה מהרשעים שאתם חושבים, שמסתובב בתל אביב הרום? מה פתאום? היה לו זקן, היה לו תפילין, היה לו בר מצווה. מה אתם חושבים? מה היה? להפך, גם הנוצרים מצטטים דברים בשמו, שהוא אמר שהחכמים יושבים על כיסא של משה רבנו, חייבים לשמוע בקולם. אחר כך נהיה לו קאט. נהיה לו קאט. פתח דף בפייסבוק ונהיה לו קאט. ומפה התחיל כל החורבן. הוא לא התחיל דת חדשה. הוא לא העז להקים דת חדשה. 70 שנה אחרי שמת, התחילו לעשות ממנו אליל והקימו דת. גם אצלנו עושים מרבנים אלילים ומקימים דת חדשה עליהם. גם ביהדות יש את השטויות האלה. זה לא רק שם. אלא מה, אנשים, הנשמה שלהם, כיוון שהתשובה היא לא אמיתית, הם לא ניקו, לא עבדו על המידות, לא עבדו על הצניעות, לא עבדו על דרך ארץ, לא למדו את היסודות. אני למשל יכול להוכיח לכם שאני לא מגזים. כמה אנשים שהם כבר שנים רבות בעלי תשובה, כמה בעלי תשובה היום יודעים את 13 העיקרים של היהדות בעל פה, בעיניים עצומות. מהירים אותך 3 בלילה, משה, דקלם, 13 עיקרים של היהדות. זה הכרטיס כניסה, מה? אם זה אתה לא יודע, אז מה, אתה בכלל יהודי? זה א' ב' של היד, אתה קודם כל חייב לדעת את היסודות, מה? בן אדם רוצה לבנות בניין, אפשר לבנות בניין בלי יסודות? זכר למצוות. אפשר לבנות בניין בלי לדעת איך לצקת את היסודות טוב טוב, שהבניין לא יתמוטט? אם אדם בנה בניין ללא יסודות, כמה זמן יחזיק הבניין? אם בעל תשובה לא למד את היסודות, הוא לא יודע את הדברים החשובים ביותר, איך הוא יכול להתקדם בחיים, איך לא יהיה לו עיוותים, איך לא, הוא כל הזמן לא ידבר דברים שהם כפירה, תסבירו לי אתם. פעם אמר לי הרב יעקב הלל, זה היה בערך לפני 17 שנה, 18 שנה, נפגשנו במנהטן, במשרד של איזה גביר חלבי, זה היה יום שישי בבוקר, והוא אמר, מה זה? בזעם, מה זה השטויות האלה? אז לא היו אומרים מיליון בעלי תשובה, אז רק היו אומרים 400,000. מה זה השטויות האלה? 400,000 בעלי תשובה מבלבלים לאנשים את המוח. בעלי תשובה זה רק מי שישב לפחות 6 שנים בישיבה מינימום, רק אחרי זה הוא יכול להגיד אני בעל תשובה. כי רק 6 שנים לוקח איך ללמוד גמרא ואיך ללמוד יסודות והלכה ורשי ותוספות ומפרשים, שנים זה לוקח. מה אתם חושבים, זה יום יומיים? גם אם אתה יושב 6 חודשים בישיבה ואתה כבר מבין את הארמית ואתה כבר מבין קושייה ותירוץ ונראה לך שאתה מבין ואתה חושב שאתה הבנת מה תוספות מקשה על רשי, זה לרוב זה דמיונות, אלא אם כן אתה איזה ממש סופר חריף, לרוב זה הכל דמיונות. בן אדם לא יושב כמה שנים ללמוד תורה חזק, הוא לא יכול להתקדם. אני יש לי ברוך השם כמה תלמידים שאני מצאתי אותם ברחובות באמריקה, הבאתי אותם לישיבה והם נהיו גדולי עולם. לא סתם תלמידים, אחד מהם דיין גדול, אחד מהם ראש ישיבה, אחד מהם כותב ספרים, אחד נותן כבר הסכמות לספרים,
אחד מהם בקבלה עמוק, במדרגות שאי אפשר לדבר איתו בכלל. והם היו סתם איפים, נודדים בדרכים, טיולים, אתם מכירים את הישראלים, טיילים בעולם. אבל מה ההבדל ביניהם לבין שאר הבעלי תשובה? שברגע שהם ראו את האמת, הם התבטלו מהכל. זהו זה, זה או הכל או כלום אצלם היה. אני לא אהיה חצי חצי, אני לא אשאר חצי חילוני, לא אשאר. המדרגה, המטרה היא להיות 100% צדיק. לא חצי חצי, יום אחד צדיק, יום אחד רשע. 4 שעות צדיק, 5 שעות רשע. זה לא מתקדמים. אי אפשר רגל אחת בתל אביב, רגל אחת בתוך הישיבה. זה לא עובד ככה. היום אנחנו נסענו לאיזה רעיון באולפן בתל אביב. ברחוב הירקון, איפה שכל המלונות, ליד חוף הים, יש איזה אולפן. אתה לא יודע אם לצחוק או לפקוד שאתה רואה מה הולך שם. אני אומר לכם, אין לי בכלל ספק שמה שהיה בסדום ועמורה שמתוארת בתורה לא מתקרב אפילו למה שהולך שם. איזה יצורים ראיתי שם היום. בסך הכל הייתי דקה מהאוטו לתוך הבניין. דקה! ראיתי מעל 100 יצורים שאני לא יודע איך הקדוש ברוך הוא מסוגל להחזיק אותם דקה פה בעולם. כל מיני פרחים פה בסערות, עגילים פה בכל פינה בגוף, ציורים, קשקושים, מסוממים. נורא והיום, איזה טיפוסים, איזה אנשים, איבדו מזמן כבר צלם אנוש. בקטע של 40 מטר, ראיתי יותר מ-100 תימהונים מוזרים שיש לי קושיה עצומה, איך בכלל הקדוש ברוך הוא מחיית האנשים האלה. הם כבר הגיעו למדרגות הרבה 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 פחות מבעלי חיים. זה בכלל לא שייך. זה לא עכשיו סתם איזה אחד שעושה עבירות לתאווה. כי כולנו עושים עבירות לתאווה. אם זה באוכל, בכשרות, בכל מיני דברים אחרים. אבל זה לא מעוות לנו את הראש שאנחנו מגיעים למדרגה של בהמות. אנחנו נכשלים, מבקשים סליחה ומשתדלים לא להיכשל שוב. זה דרכו של הצדיק, שבע יפול צדיק וקם. אבל יש הבדל. יש אדם נכשל פה ושם ומיד עושה תשובה ועובד על עצמו ועולה ולפעמים קצת יורד. אין מה לעשות, זה חלק מהמציאות. במיוחד בדור הזה. ויש אנשים שהגיעו למדרגה שהם כבר מתחת לכל ביקורת ולכל מדרגה של כל בהמה בטבע. איבדו צלם אנוש. עכשיו השאלה, מה הקדוש ברוך הוא, או מה הוא צריך להחזיק את האנשים האלה בעולם? אני לא מצליח להבין. אולי שיבוא משיח, אולי סוף סוף נזכה להבין למה. אני אומר לכם, זה פשוט לא נתפס בשכל מה שהולך. בקטע של 40 מטר, כל כך הרבה רשעים, אז תאר לך מה הולך בכל העיר אם הייתי מסתובב שם 10 שעות. חלישות הדעת נוראית זאת. וזה גם אנשים שאי אפשר גם לדבר איתם בכלל. אתה יכול לדבר איתם 10 שעות מרוב שהם אטומים בתומעה, שום דבר בכלל לא חודר. הם גם לא מבינים דברים בסיסיים. אתה מסביר להם דבר, קושייה, תירוץ, קל וחומר. בכלל הוא לא מבין, אין, הבן אדם אטום, הוא לא יכול לשמוע כלום. עד כדי כך הם במדרגה כזאת. נורא והיום. זה המציאות שלנו, רבותיי. יש לנו בעם כל כך הרבה כאלה, איך לא נפקד, תגידו אתם. חודש אלול נכנס, עוד מה תהיה ראש השנה. אתם יודעים מה יהיה פה בטבריה בראש השנה? אלפים פה מסתובבים ערומים פה בכנרת, שש בש, מנגל, חסקה. בכלל לא מבינים שעכשיו הקדוש ברוך הוא דן אותם לחיי נצח, לדיראון עולם. הם, הילדים שלהם, אנשים שלהם, מסכנים. אפילו הבן אדם לא יודע, אתה בא אליו, משה, יצחק, אברהם, אתם יודעים מה היום? וואלה, פיקניק, חג. פיקניק? איזה פיקניק? מה פיקניק? אתה מבין מה זה יום הדין? אם היה לו עכשיו איזה דוח של איזה 300-400 שקל, וקבעו לו עכשיו תאריך לראש השנה, חודש מלפני אולי ישן בלילה, של איזה רפורט עלוב, אולי יקחו לו את הרישיון, לא יודע מה. הוא כבר היה במתח, היה לו זמן עכשיו לאכול סטייקים בכנרת, הראש שלו היה במשפט. ויש לו עכשיו משפט של מיליוני שנים, מיליוני שנים הוא יכול לסבול, אם ימצאו אותו חייב. הרי מה כתוב? ראש השנה
ספרי חיים ומתים נפתחים. הצדיקים נחתמים לאלתר לחיים, הרשעים נחתמים לאלתר למוות, והבינוניים עומדים ותלויים בין ראש השנה לכיפור. עשו תשובה, נחתמים לחיים, לא עשו תשובה, נחתמים למוות. זה גמרא מאוד יפה, והגמרא זה דברי אלוקים חיים, אבל במציאות מעולם לא ראינו שבמוצאי יום כיפור נופלים 50,000 איש ומתים. ראיתם 50,000 מחללי שבת נופלים במוצאי כיפור ומתים? הרי הם לא עשו תשובה בעשרת ימי תשובה. וראיתם גם שמיד אחרי כניסת ראש השנה נפלו איזה 500,000 אנשים ומתו? הרי יש הרבה רשעים בעולם. לא ראינו שבראש השנה מתים כל הרשעים ונופלים ומתים. וגם לא ראינו שום דבר, אולם כמנהגו נוהג. מי ראה פה איזה שינוי, ראש השנה, כיפור? אי פעם, מישהו ראה איזה שינוי? מישהו ראה איזה יד קטלנית שעכשיו באה ומכה ברשעים? הוריקנים, מלחמות, הפצצות, מיד בצאת ראש השנה? לא ראינו כאלה דברים. אז מה הגמרא מספרת לנו דברים שבמציאות לא רואים שום דבר? מה? התשובה, רבותיי, אף אחד בכלל לא מבין את הגמרא הזאת. מה חשבתם, שהחכמים לא ידעו דברים שכל פלגמט פה במדינה יודע? זה מה שאתם חושבים על החכמים? שהם לא ידעו שבראש השנה עולם כמנהגו נוהג, וגם בכיפור, וגם הרשעים יישארו עוד 10 שנים אחרי כיפור לחגוג? מה, הם לא ידעו? מה, הם לא ראו, החכמים לא ראו? לא היה רשעים בעולם? לא היו כל מיני שונאי ישראל בעולם שאחרי כיפור הם חזרו לעולם כמנהגו נוהג ושום דבר ואין איתם שום בעיה? חכמים ידעו את זה, לא? אז למה הם כתבו בגמרא הגיע הזמן להחליף שיר? הבנת? טוב. אז מה החכמים כותבים משהו שהרי כולנו יודעים שבמציאות זה לא עומד? מה, הם באו לעשות מעצמם צחוק? אלא ודאי לא הבנו אותם. כשאתה רואה משהו בגמרא שנראה לך תמוע, מיד, לפני שאתה מסיק מסקנות מוטעות, מיד תדע שהבעיה היא בך. לא ירדת לעומק דעתם של החכמים. מה באמת החכמים אומרים פה? תשמעו טוב, תקשיבו טוב. כל מקום שכתוב בתורה, אם תשמור את מצוותיי וכו' וכו', מה כתוב תמיד בסוף? למען תחיו. למען תחיה אתה וזרעך. נכון? זאת אומרת, מהתורה משמע שרק מי שיתחבר לקדוש ברוך הוא וישמע בקולו יחיה, ומי שלא ימות או שכבר מת. אבל אנחנו רואים במציאות שרוב העולם לא שומע בקולו וכולם חיים. אז מה זה בתורה כתוב? אם תשמעו בקולי תחיה, משמע אם לא תמות. מה פתאום? הנה אני לא שומע וחי, הנה הכלב לא שומר מצוות חי, הנה הגוי לא שומר שבת חי, לא שומר את כל המצוות של 7 בני נוח, הוא לא, אין לו בעיה. אז מה זאת אומרת אם תשמעו בקולי תחיו? התשובה, ודאי מדובר כאן על חיי נצח, חיים של הנשמה, לא חיים של הגוף. מה זה גוף? חתיכת שולחן. מה זה גוף? מולקולות, חומר. בחומר אין חיים. איך שנולדת, הגוף שלך הוא בעצם כבר יצור מת. מה שחי ומזיז את הגוף זה רק הנשמה. הגוף זה כמו חתיכת נייר. מה זה? כלום. הוא מת הגוף, הנשמה שנייה יוצאת מהגוף, מוות קליני. הגוף על המקום, לא יכול לזוז, לא יכול לתפקד, שום דבר. רק הנשמה חוזרת לגוף, הוא מתחיל לזוז, לדבר, להבין. הכל זה הנשמה, רק הנשמה חיה, הגוף אין בו כלום. הגוף זז בעקבות זה שהנשמה מזיזה אותו, זהו. כמו עכשיו שאני אעטוף את עצמי באיזה שקית או איזה שמיכה ואני אזיז את היד, אז השקית תזוז. זה לא אומר שלשקית יש חיות, מי שמזיז אותה זה אני. אותו דבר הגוף והנשמה. אז כל פעם שכתוב למען תחיה, הכוונה חיי נצח. וכל פעם שמדובר בתורה על האדם, מדובר על הנשמה, לא על הגוף. שרוצים לדבר על האדם, אומרים בשר האדם, על בשרו, שמדברים על הגוף. אבל כל מקום שמדברים על האדם, משמע על נשמתו. אומרים לך חז"ל, איך שנכנס ראש השנה יום הדין לכל באי עולם,
לפניו עוברים כבני מרון, כמו הכבשים שעוברים ככה במעשרות. כולם, אחד, שתיים, שלוש, מיליונים. וכל אחד, כל מה שעשה בשנה החולפת, הכל עובר לפניו. עכשיו, אם הבן אדם צדיק, מיד נחתם לחיים לאלתר. מה הפירוש? עכשיו, הקדוש ברוך הוא מכניס אותו לספר החיים. יש ספר החיים, חיי נצח, יש ספר המוות, קראת נצחי, ויש את הבן לבן. בואו נראה עוד כמה ימים אם תעשה תשובה או לא. יש עולם החיים ועולם המוות. רוחני, לא פיזי. לא מדובר בכלל פה על העולם הזה, על הגוף. אם אתה צדיק, מיד השם לקח אותך, גם השנה אתה בחיי הנצח. זאת אומרת, אם הגוף שלך ימות השנה, עכשיו, מחר, מחרתיים, אתה בעולם הנצח, יש לך חלק לעולם הבא. לפי מה שעשית עד עכשיו, זה יכול להשתנות. פתאום תתחיל לרדת ולדרדר, יוציאו אותך משם, ובראש השנה הבאה לא עלינו, יכנסו אותך בצד השני. אבל לעת אתה, עכשיו דנתי אותך, זאת אומרת, אם אתה תסיים את תפקידך בעולם, אתה חתום בחיי, בספר החיים, חיי הנצח. ומי שרשע, מיד מכניסים אותו בספר המוות. אם הוא מת עכשיו, אין לו חלק לעולם הבא. ונחרטה הנפש האם ישראל, זהו. והשאר מתנדנדים עד יום כיפור. מוצאי כיפור, חלק הסתננו לחיים, וחלק הסתננו למוות לא עלינו, והנה עוד שנה תתחיל. עד יום הדין הבא. לכן, ביום שהאדם נפטר מן העולם, נגיד הוא חי דוגמה 80 שנה, מגיל בר מצווה עד גיל 80, 67 שנים, כל שנה ראש השנה, פעם חתמו אותו לחיים, פעם למוות, חמש פעמים לחיים, עוד פעם למוות, יש עליות וירידות בחיים, תלוי מה הוא עשה. בסופו של דבר יש יום הדין הסופי, שהאדם עולה לשמיים, משפט, בשמיים י' ב' חודש. לכן אומרים עליו קדיש שנה, כדי לעזור לו בדין. ואז הקדוש ברוך הוא יחליט מה לעשות איתו, או שיגלגל אותו להתחיל מחדש, כולנו פה גלגולים, או שיגלגל אותו בחי צומח דומם, או שיגלגל אותו באדם פגוע מוח, דאון סינדרום, אוטיסט, או שיגלגל אותו בכף הקלע ואת נפש הרשע יקלענה בכף הקלע, או שיכניס אותו באחד משבעה מדורי גיהנום, או שלא יעשה איתו כלום, הוא ישים אותו במקום שנקרא תוהו. מה זה תוהו? יש לזה כמה שמות בחז"ל. גוף, תוהו. מה זה המקום הזה? זה כמו בנק של נשמות. לפעמים אין מציאות להוריד את הרשע חזרה לעולם לגלגול חדש. הקדוש ברוך הוא צריך למצוא לו שידוך. מה זה שידוך? לא אישה. הוא צריך למצוא לו שידוך אבא ואמא שיגדלו אותו. עכשיו האבא ואמא האלה הם גלגולים גם כן של מישהו. צריך שיהיה קשר בינו לבינם, שהם מתאימים אחד לשני. לא תמיד יש. לפעמים הוא צריך לחכות 20 שנה. הוא יושב שם ומחכה ומחכה ומחכה, עד שקוראים לו, בוא הנה איציק, מחזירים אותך לעולם. הנה אתה עומד להיוולד. אוטוטו האישה בשם רחל, בטבריה, היא עומדת ללדת תינוק, מכניסים אותו שם. יש מן המקובלים שאמרו שלפני ששולחים את האדם חזרה לעולם, נותנים לו לבחור איפה הוא רוצה להיות ואיך הוא רוצה להיראות. למשל, אדם שהיה עושה עבירות עם נשים, אומרים לו, איפה אתה רוצה להיוולד? בתל אביב, שם יהיה לך שוב הרבה ניסיונות. אתה רוצה להיראות יפה, אתה רוצה להיות מכוער, אתה רוצה להיות בריא. לפי מה שאתה תבחר, כך וכך יהיה לך. יהיה לך קשה, אבל תרוויח הרבה. יהיה לך קל, אבל תרוויח פחות. והאדם בוחר. שימו אותי פה, נותנים לו כמה אפשרויות. שימו אותי בעיר הזאת, שימו אותי בבית ספר הזה, שימו אותי אצל ההורים האלה. ולפי זה, ככה כשאנחנו מעצב לו את הניסיון, את התיקון. שם אותו פה בעולם, וכל אדם, אתם רואים, הוא שונה מהשני. יש אחד מתאווה לאוכל, השני פחות. יש אחד שקרן, כל הזמן משקר מגיל אפס. יש אחד לא אוהב לשקר. יש אדם נאמן מטבעו, יש אדם נוכל מטבעו. יש בחורות צנועות מטבעם, יש בחורות פרוצות מטבעם. מגיל קטן כבר הם שמות כל היום איפור, עומדות מול המראה.
ככה הם נפטרו בגלגול הקודם. עולם כמנהגו נוהג. היא בת ארבע, היא כבר חושבת שזה דוגמנית. למה? כי לפני 10 שנים היא באמת הייתה דוגמנית. והקדוש ברוך הוא נתן לה משום מה עוד הזדמנות, ועוד פעם התגלגלה לעולם, ויש לה את אותו תאווה. ומי שהיה גנב, הוא לא מתחיל לגנוב בגיל 20. איכשהו בכיתה, בגיל 4-5, הוא גונב כבר לגננת, והוא גונב לילדים בגן, ואחר כך הוא גונב לרבי שלו מהישיבה, מהמגירה, ממתקים, והוא גונב מהסקים של מהתיקי אוכל של הילדים, עוד לפני שהוא בכלל מבין מה זה לגנוב. יש לו נטייה של גניבה. וגניבה זה לא רק מי שאני. כמה פעמים תפסו אנשים מיליארדרים ושחקני קולנוע גונבים בוסם במייסיס בניו יורק, בוסם של $50, היא מקבלת $20 מיליון לסרט, גונבת בוסם של $50. זה נקרא קליפטומניה, זה מחלה, זה סוג של מחלה. אז הם קוראים לזה מחלת נפש. הם לא יודעים שזה גלגול של אדם שכל החיים הקודמים שלו הוא רק גנב כל הזמן. יש לו את אותה תאווה, זה לא משנה, לך $1 מיליארד גם. גם העשירים יש להם נטייה להמשיך לגנוב, גם שיש להם יותר כסף ממה שהם אי פעם יבזבזו. אני רוצה רק לחדד את הנקודה. מי שחזר בתשובה, ואחר כך הוא מתחיל לסגת, הוא לא עומד בניסיונות, נמאס לו. בדרך כלל, אתם יודעים מה הסיבה לזה? מה בדרך כלל הסיבה לזה? אם בן אדם היה כמה שנים צדיק או צדקת, איך פתאום הם מתחילים ללכת לכיוון החילוניות לאט לאט? מה הולך פה? מי יודע מה הסיבה? יש לזה כמה סיבות. בואו נלך עם הסיבות ביחד. ננסה לנתח את הנקודה הזאת. כן. קצת בקול יותר רם. היהדות הנכונה, אתה דיברת על ראש השנה וכו', היהדות הנכונה, יש לנו את 5 תורה, יש לנו את 10 תורה, מתבטאת במשפט אחד, ואהבת לרעך כמוך. קודם כל מצוות בן אדם וחברו, אחר כך בן אדם לאלוהים. נפתחו להם קצת עיניים והבינו שלמעשה יש הרבה מאוד כתוב שעובדים את אלוהים, זה לא בדרך הנכונה של היהדות. נפתחו עיניים, פתאום נפתחו לעשות מצוות אחד לשני. אז אני אענה לך על זה. אני אגיד לך, תגיד לי בבקשה, איפה אפשר ללמוד מהי היהדות הנכונה? תפנה אותי בבקשה לכתובת. תקרא את עשרת הדיברות, תקרא את המצוות ב5 חומשי תורה. אז אתה אומר, היסוד זה 10 הדיברות ב5 חומשי תורה. אז אני אגיד לך, אתה אמרת דבר והיפוכו, סתרת את עצמך, למה? התחלת בזה שמצוות בין אדם לחברו הן הכי חשובות, ואנשים הבינו שהרבה מגויים בעולם עובדים איזה אל, אבל בין אדם לחברו יש בעיות, ועכשיו הם החכימו עם השנים, והם התחילו לדרדר בדת בגלל שמצוות בין אדם לחברו הן יותר חשובות. שאלתי אותך מה המקור לזה, אמרת 10 הדיברות. אז 10 הדיברות זה הפוך. זה מתחיל ממצוות בין אדם למקום, ורק בסוף את המצוות בין אדם לחברו. 4 מצוות בין אדם למקום, כן. 4 בין אדם לחברו. כל המצוות בין אדם לחברו הם גם בין אדם למקום. לא, עוד פעם, בן אדם שמבזה את אבא שלו, זה בין אדם לחברו. אבל אני שואל, בן אדם שמבזה את אבא שלו, זה בינו לבין אבא שלו? זה בינו לבין אבא שלו או בינו לבין הבורא? הוא לא יהודי, כי הוא עבר על אחד עליו יהודים חמורים בעשרת הדיברות, כבד את אביך ואת אמך. אני אגיד לך, הוא כן יהודי, אבל יהודי לא בסדר. אחד שמבזה את ההורים שלו, הוא עדיין יהודי. אתה יודע מי מפסיק להיות יהודי? אני אגיד לך מי מפסיק להיות יהודי. יש שני סוגי אנשים שמפסיקים להיות יהודים, הם מוצאים את עצמם מהיהדות. אחד שעובד עבודה זרה, פסלים, אלילים, אנשים, ואחד שמחלל שבת. רק על אלה נאמר, הרי הוא כגוי לכל דבר. אחד שלא מכבד את ההורים שלו, הוא יהודי רשע. אחד שהוא גנב, הוא יהודי רשע.
אחד שמרביץ לאנשים ברחוב הוא יהודי רשע, אחד שרוצח אנשים הוא יהודי רשע, אחד שמחלל שבת מפסיק להיות יהודי, אחד שעובד עבודה זרה מפסיק להיות יהודי, עד שהוא חוזר בתשובה ומתחיל לשמור שבת, מיד הוא חוזר ליהדות. בשבת? אני לא נתפס בכלום, אני אומר לך מה התורה אומרת. התורה, לא אני. כן, כן, כן. ושמרו בני ישראל את השבת. למה? לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. למה? ביני ובין בני ישראל אות אי לעולם. למה? כי זה מאוד פשוטה. אלוהים אמר להם, רבותיי, לא תשמרו את השבת. עכשיו, למה הוא רצה את השבת? זה סיבה מאוד פשוטה. אז הפנדים, בעלי האחוזות, לא עבדו בכלל. מי כן עבד? פתאום היו עבדים, אנשים קשי יום, שעבדו כל יום, מזריחת השמש עד השקיעה, כל השבוע, כל השנה. אלוהים החליט, אני רוצה יום אחד למסכנים האלה כחופש. לכן, זה השבת. וזה מה שכתוב. טוב, אני אגיד לך מה, שמע, אני מבקש ממישהו כאן, בבקשה, להביא לאדון הזה דיסק מספר אחד שלי, בגלל שהדברים שהוא אומר הם לגמרי הפוכים מהיסודות, ואין לי עכשיו את כל הערב להתחיל ללמד אותו את הבסיס. אני עורך מחקר, אני גם מתקשר ואני גם עורך מחקר. כן. והמספר שלי, דברים שאני מדבר עליהם מובדקים, כל נביא הזעם, אם שמעת ירמיהו. כן, כן. מה הם אמרו? נו. מה הם אמרו? אתה בטח יודע מה הם אמרו. הם אמרו הרבה דברים. אם לא רוצה את העולות והזבחים שלכם, הוא רוצה שתעשו מצוות בן אדם בחברו, אל תשקוע מנות ביתומים וכו' וכו' וכו'. כן. זה אמרו לכל אורך התנך, אני כבר לא מדבר על התנך. אני אסביר לך מה הכוונה. אז אני אסביר לך מה הכוונה. אם אתה תקריב קורבנות ותתפלל ותתנהג כמו רוצח, אז באמת אין הרבה ערך לזה. לא התפללו, כל עוד היה קיים בית המקדש, עד לפני 2000 שנה, לא היו רבנים. רגע, רגע, מה, כבר אין לך, עד כדי כך אין לכם סבלנות, מה? אני אמור להתעצבן, לא אתם. אני כבר עברתי איזה 30,000 פעם. אוקיי, אז אני אגיד לך מה, שמע, אם זה הולך ככה. לא, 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 אני אסביר לך, רק שנייה, אל תיפגע לי. יש אנשים, אתה יודע, לסוס, שמים שתי רטיות שלא יסתכל ימינה ושמאלה. תקשיב. תן לי, אבל הבעיה שלך שאתה לא נתת לי להגיד אפילו שתי מילים עד עכשיו. אתה רק דיברת, לא נתת לי מילה להגיד, כלום. תן לי רק אני להגיד כמה דברים, תראה שאתה בכלל לא בכיוון. מי כתב את התורה, בני אדם או בורא עולם? מי? אני שואל אותך, מי? לפי מחקרים שנעשו, סיפורי התורה כתובים בכמה סגנונות. אוקיי, עכשיו, כיוון שאתה מושפע מכל... לא, לא, הוא מושפע ממה שהוא קורא באינטרנט. אין בעיה, הוא לא היחיד. יש בשביל אנשים בדיוק כמוך, עשיתי את דיסק מספר אחד. אני צריך שאתה תקשיב לדרשה שנקראת תורה ומדע, הוכחות שהתורה נכתבה אך ורק על ידי אחד, וזה שברא את העולם. הוכחות מדעיות, בלי שום ספקות. כי אני לא יכול להמשיך איתך לשלב ב' כששלב א' אצלך אתה מכחיש אותו. אתה מסכים איתי? לא, לא, הכוונה, אני יכול להביא לך עכשיו ראיות מהתורה שמצוות בין אדם למקום הן הרבה יותר חשובות בין מצוות בין אדם לחברו. והראיה לכך היא שמי שעושה עבירות בין אדם למקום מקבל עונש מוות. ואין על שום מצוות בין אדם לחברו עונש מוות בתורה. יש עונשים, יש כל מיני כנסות, אבל עונש מוות אין על שום, בכל התורה, לאורך כל התורה, מחלל שבת, מות, יומת, ונכרתה הנפש ההיא מישראל. עכשיו למשל, אפילו שאתה מדבר לשון הרע על אדם, שזו עבירה חמורה מאוד מאוד, שכתוב על זה בגמרא, שזה שקול כשפיכות דמים, גילוי עריות ועבודה זרה, אף על פי כן אין הוצאה להורג על זה. בסופו של דבר, יש עבירות בתורה שיש עליהם עונש מוות, וכולם זה עבירות בין אדם למקום. גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, אדם שנכנס לבית המקדש לקודש הקודשים ואסור לו, אדם שעושה דברים בזמן שהוא תמה, זה הכל בין אדם למקום. על זה יש עונשי מוות. וגם קראת, למשל אוכל חמץ בפסח, דברים כאלה. אבל אין... סליחה, אתה נכנס לתחומי, שאתה לא מבין, שאתה
שאתה נותן לאנשים. אתה יודע שפסח, חמץ לפסח, הוחלט רק אחרי שבית המקדש השני נחרב. לפני שבית המקדש נחרב, היו עולים בפסח לבית המקדש, אכלו חמץ, אכלו הכל. כשישבו ביבנה, החכמים, אחרי שבית המקדש, אמרו, איך אנחנו נשמור על הצוויון של הדת היהודית? איך נגרום לאנשים שישמרו פסח? אז אמרו, רבותיי, יאכלו מצות בפסח, בסוכות ייתנו סוכה. מי אמר לך את כל השטויות האלה? אני לא... סליחה, לא, אני שמעתי הרבה דברים, אבל כאלה... בתורה יש עשרות פסוקים שמדברות על לא לאכול חמץ, לא לאכול שעור. לא כתוב בתורה, לא כתוב בתורה, אין חמץ בתורה. אתה מבלבל בין מה שהיה אחר כך, מה שכתבו אחר כך, לבין מה שכתוב בתורה. לא כתוב שאסור לאכול חמישה סוגי דגן בפסח? סליחה, אתה לא יודע שכשהיה בבית המקדש היה אסור להתפלל רק לכהנים ולנביאים. רגע, מה קפצת עכשיו לכהנים? אני שואל אותך, בתורה כתוב שאסור בפסח לאכול חמץ, כן או לא? לא. לא? לא. מישהו שיעשה לו, יעשה לי טובה, תמצאו לו את הפסוקים ותראו לו. לא, זה פסוקים בתורה. לא לאכול מחמצת, לא תאכלו חמץ, לאכול מצה, זה פסוקים בתורה. אוקיי, אז אם אני מראה לך שכתוב בתורה שאסור לאכול חמץ, אוקיי, אז נו, מישהו שימצא לו את זה בגוגל. תכניס, מחמצת, תכניס את המילה מחמצת, תראו לו. טוב, נתקדם. נתקדם הלאה, אוקיי. וגם מישהו יכול לתת לו בחוץ, יש דיסקים, דיסק מספר אחד. רק דיסק מספר אחד, לא דיסקים אחרים. דיסק מספר אחד. טוב, נתקדם הלאה. כן, אז אני שאלתי לפני הוויכוח, שאלתי... מה הסיבות שבעל תשובה מתחיל לדרדר אחרי כמה שנים? ואני אענה לכם מה הם התשובות. זה לא תשובה אחת, יש כמה תשובות לזה. התשובה הראשונה, שאדם חוזר בתשובה הוא מפתח ציפיות. עכשיו נהייתי צדיק, עד עכשיו לא חייתי על פי החוקים. אז לא יכולתי לבוא בדרישות אל האל. אבל עכשיו שנהייתי שומר שבת והתחלתי להתלבש צנוע, ואני אוכל את כשר, או אני עושה כל מיני מצוות ונותן צדקה, ואני כבר לא עושה את העבירות שעשיתי. עכשיו אני מצפה שהקדוש ברוך הוא יתחיל לרקוד לפי החליל שלי. זאת אומרת, אם אני בן 30, נו, איפה השידוך? ואז חולפים להם שנה, שנתיים, שלוש, ואין שידוך, והאדם מתחיל להישבר. מה יצא לי מכל הדת הזאת? יש על זה פסוק בתורה שהקדוש ברוך הוא אומר שנמאס לו לשמוע את השטויות שלנו. זה כתוב בנביא, נמאס לו על זה שאנחנו אומרים מה יועיל לאדם צדקותו. שומעים? הקדוש ברוך הוא אומר, נמאס לי לשמוע איך שאנשים מדברים. הם רק נהיו צדיקים, הם מתחילים לשאול מה הועיל לי כל הצדיקות הזאת, כאילו שהשכר זה בעולם הזה. זו סיבה אחת מאוד נפוצה. סיבה אחרת, אדם לא קשור לתורה יום יום. מי שקשור חזק לתורה יום יום, הוא לא נופל מהר. סיבה שלישית, אדם אף פעם לא יתנתק לגמרי מהחילוניות ומהחבר'ה שלו מהעבר. יש לו עדיין חברים וחברות מהעבר, אנשים שעדיין מתנהגים כמו גויים, אנשים שממשיכים לחלחל לו כל הזמן את כל מה שהם עושים, והאדם הזה בעצם הוא רק עם רגל אחת נכנס לעולם האמת, אבל הרגל השנייה נשארה עדיין בעולם השקר. הוא עדיין הולך לברים ועדיין למשחקי כדורגל או כדורסל, ועדיין החיים שלו הם ממש חצי חילונים, אף פעם הם לא הפסיקו להיות. אדם כזה רק יחזיק מעמד שנה, שנתיים, שלוש, והתמוטט לגמרי בסוף. כי אין מציאות להיות עם רגל אחת כאן ורגל אחת שם. זה מה שאליהו הנביא אמר אל העם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו. ואם הבעל הוא האלוקים, לכו אחריו. תבחר כבר צד. או שהשם הוא האלוקים ואתה הולך איתו באש ובמים עד הסוף, או שהעבודה זרה וכל השטויות והחילוניות זה האלוה שלך, ולך עם זה עד הסוף. אל תהיה רגל אחת בבית הכנסת ורגל אחת בחוף הים בתל אביב. והאנשים האלה מתמוטטים. בגמרא כתוב, רבותיי,
שריש לקיש, הוא היה גנגסטר לשעבר, במאפיה הוא היה, ויום אחד הוא ראה אישה יפה בנהר, והוא קפץ ככה כמו אריה לעשות עליה רושם, שחה, הגיע, פתאום הוא קולט שזה בעצם לא אישה. אמנם פעם לכולם היה זקן, איך היו יודעים מי גבר מי אישה? לפי הזקן. כל הגברים היה להם, עוד לא היה ג'ילט ולא היה מכונות, אז כולם היה להם זקן, אפילו להרצל היה זקן, לכולם היה זקן. אז פתאום רואים אחד בלי זקן, יש אנשים לא גודל להם זקן, לטינו, האיטליאנוס, מקסיקנים, קצת טיפה זקן, לא גודל להם פה בלחיה עם כלום, בקושי כמה חוטים יורד להם פה מהסנטר וזהו. אז הוא מרחוק חשב שזה אישה, ועוד עם הפאות וזה בכלל, וואו, קפץ, שחק כמו אריה, פתאום רואה איזה בן אדם, גבר. אומר לו רבי יוחנן, חשבת שאני אישה, אומר לו כן, אומר לו אל תדאג, יש לי אחות הרבה יותר יפה ממני, הרבה יותר יפה, אני אעשה איתך הסכם, תתחיל לבוא ללמוד איתי תורה בישיבה, תתחזק, תחזור בתשובה, אני אחתן אותך עם אחותי. נתן לו, איך אומרים, אתגר, אדם צריך אתגרים כמו ילדים, אתה נותן לו סוכריה, גלידה, הוא מתפלל יפה, אין מה לעשות, הוא קיבל אתגר, התחיל לבוא ללמוד, מסתבר שהוא היה גאון גדול, היה לו מוח חריף, התחיל להתקדם ולהתקדם ולהתקדם, נהיה חברותה של רבי יוחנן, לא תלמיד, חברותה, לומד איתו שווה בשווה. הגמרא אומרת, כל מי שריש לקיש היה אומר לו שלום ברחוב, כל העשירים היו רצים אליו מיד ושואלים אותו אם הוא מוכן לקבל מהם כסף ולהשקיע בעסקים שלו. כך, במה אתה מתעסק? נדלן, תן לי להשקיע אצלך, תן לי אחוזים, כך. נשאלת השאלה, מה, אתה לא מכיר את הבן אדם, אתה רץ לתת לו כסף? באמריקה, אם אתה רוצה לדעת אם בן אדם הוא ישר או לא, אתה מכניס את השם שלו ואת המספר ביטוח לאומי שלו, social security, יש דוח על הבן אדם אם הוא אדם ישר או אדם נוחל. למשל, באמריקה כל פעם שאתה נותן למישהו צ'ק וחזר, זה מוריד לך את הניקוד, ואם אתה לא משלם תשלומים זה מוריד לך את הניקוד, ואם אתה מאחר בתשלומי המשכנתא זה מוריד לך את הניקוד, ואם אתה לא משלם את הכרטיסי אשראי זה מוריד לך את הניקוד. יש איזה קו אדום שמתחת לזה אתה לא יכול לקבל יותר כלום, לא משכנתא, לא הלוואות, שום דבר. ויש אנשים שאתה רואה 30-40 שנה הם חיים, אף פעם לא איחרו בתשלום, הכל שילמו, כל התשלומים בזמן, כל ההלוואות בזמן, הכל בזמן. אז אתה יודע, אנשים כאלה אפשר לעשות איתם ביזנס, מילה זה מילה, הם לא מאחרים, הכל הם משלמים, הם אחראים. אז אנשים כאלה, הבנקים מתחננים אליהם, בוא קח הלוואה בריבית של 4%. אבל מי שיש לו אשראי גרוע, גם ב-9% לא ייתנו לו. ככה זה עובד. אבל בזמן ריש לקיש לא היה קרדיט סקור, לא היה איך לבדוק. איך ידעו מי כדאי להשקיע אצלו כסף? היו עוקבים אחריו ביום, לא בדיחה. רואים עם מי הוא מדבר ברחוב. אם הוא היה אומר לבן אדם שלום ומדבר איתו, מיד היו רצים, אדוני, במה אתה מתעסק? נדלן. אתה צריך משקיעים? כן, אני דווקא צריך, יש לי איזה פרויקט. הנה, יש לי 100,000, כך תשקיע. שואלים למה? כי מהיום שריש לקיש חזר בתשובה, הוא התנתק לגמרי מעולם השקר. לא רגל אחד פה, רגל אחד שם. מאותה שנייה, הוא לא דיבר יותר עם רשעים, הוא לא הסתכל על רשעים, הוא לא הלך לשבת איתם בבר, הוא לא הלך לשבת עם החבר'ה שלו מהכנופיה לשתות בירות ולשחק ששבש. מהרגע שהוא נכנס לישיבה הוא החליט, אני באתי כאן להיות צדיק, כל הדברים האלה יעקבו אותי ויורידו אותי מדרך האמת. וידעו שאם הוא מדבר עם בן אדם בשוק זה ודאי צדיק גמור, כי הוא לא מדבר עם אף רשע, ומי שלא משלם בזמן הוא רשע, מי שלווה כסף ולא מחזיר הוא רשע. איפה זה כתוב בתורה? לווה רשע ולא ישלם.
אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בתורה היה צריך להיות כתוב ילווה רשע ולא ישלם, או הלווה רשע ולא שילם. מה זה לווה רשע ולא ישלם? זה לא לשון נכונה. היה צריך להגיד למה הוא רשע, כי הוא הלווה בעבר מאנשים כספים, לווה מאנשים כספים ולא שילם. אז עכשיו הוא יודעים שהוא רשע, הוא גנב, הוא לא מחזיר. או הוא ילווה בעתיד ולא ישלם, אז הוא יהיה רשע. מה זה לווה? הכוונה בלשון הווה, ולא ישלם בעתיד. הרי אם אני לוקח מאדם הלוואה היום, יש לה נגיד שנה הלוואה, חצי שנה, שנתיים, 10 שנים, אני לוקח הלוואה לאיזה טווח מסוים, אני רק יהיה רשע בסוף מועד הפיראון. אם קבעתי איתו שבאוגוסט בשנה הבאה אני מחזיר לו את כל הכסף, כל עוד לא הגיע אוגוסט שנת 2018, אני עוד לא יכול להיות רשע. יש לי עוד זמן, נכון? יש לי זמן עד שנה הבאה. אז איך יכול להיות שהיום, ביום שאני לווה, כבר התורה אומרת עליי רשע? יפה מאוד. בדיוק זו התשובה. אני אחזור לאלה שלא שמעו. כשאדם לוקח הלוואה מחבר, מדודי, מכולה, קודם כל לא תמיד מותר לקחת הלוואה. אם אין לך פרוטה, כלום, אין לך רכוש, אין לך שום דבר, לא עבודה, לא כלום, אתה לא יכול לבקש מאדם הלוואה ולהגיד לו, יהיה בסדר, עד עוד שנה אני אחזיר כבר. לא נכון, אסור לעשות כזה דבר. מותר לך לקבץ נדבות, זה כן. להגיד לו, אין לי איך להחזיר, אני אשתדל להחזיר, אבל אם אני לא אוכל להחזיר, תן לי את זה בתורת נדבה. זה כן. ואם הוא מסכים, בבקשה, הרווחת. אתה לא יכול לבוא ולהגיד לו, אל תדאג, בעוד 6 חודשים אני אחזיר. בזמן שאתה לוקח את ההלוואה, אתה חייב שתהיה לך תוכנית מגירה. אם העסק שאתה מלווה כסף עבורו לא יעבוד, איך אני מחזיר ליהודי הזה את הכסף? יש לי מכונית למכור? אוקיי, אז אני אמכור את המכונית ואחזיר לו. יש לי איזה שעון יקר, או איזה יעלום, או איזה, אני יודע מה, איזה דירה. זאת אומרת, יש לי עדיין רכוש שהוא יבטח את ההלוואה, אז מותר לי לקחת הלוואה. אבל אם אני מסתכן, אולי יהיה לי, אולי לא, אסור לי לבוא ולהגיד לו, אני בוטח בהשם, תפתח גם אתה בהשם. השם זנו פרנס לכל. לא, אתה לא אומר את זה כל יום בתפילות? איזה מין צדיק אתה? מה, אתה בעל אמונה? אתה לא בעל אמונה, נכון? אם אתה בעל אמונה, תלווה לי. אז מה הוא צריך להגיד לו העשיר? אם אתה בעל אמונה כמו שאתה מדבר, למה אתה בא אליי להלוואה? לך להשם, לך להשם להלוואה. שומעים? התשובה, רבותיי, אדם צריך להיות בעל ביטחון לעצמו, לא לאחרים. על אחרים אל תהיה גיבור. יש הרבה גיבורים עם כסף של אחרים. איך אתה כזה נדיב? זה לא בית שלך. עכשיו מובן למה כל המסגנים דלוקים והאורות והכל. בטח, כי אתה מתארח בבית של מישהו לוויקנד והוא נסע לחול ונתן לך את הדירה, אז עכשיו הכל פה חוגג, כי מישהו אחר משלם. זה לא מכונית שלך, אז אתה לא משלם את ההוצאות. בטח, שאתה נוסע ככה והורס את המכונית. בטח, זה שכירות, כבוד הרב. מי אמר שמותר להתעלל במכונית סחורה? מי שסוחר רכב והוא מתעלל בה, הוא עובר על איסורים דאורייתא. זה לא צחוק, זה לא צחוק. אתה פוגע בממון חברך. אני אספר לכם סיפור. היה פעם כסף נעלם באיזה מקום, איזה ישיבה וזה. עכשיו לא יודעים במי לחשוד. בא לשם איזה רב גדול, אמרו לו, כבוד הרב, אולי כבודו יש לו רוח הקודש, יגיד לנו מי הגנב. אמר, תנו לי 15 דקות, אני אגיד לכם. הוא ככה עומד, מתפלל להשם. פתאום הוא רואה איזה אחד, בא רוחץ ידיים, והוא מנגב את הידיים שלו באיזה ג'קט שהיה תלוי שם. היה שם איזה ג'קט על המקלים. הוא מנגב את הידיים בג'קט. הוא קרא לממונה שם, אומר לו, זה הגנב. אומר לו, מה זאת אומרת, זה הגנב? אומר, תבדקו, לכו תבדקו אם הוא הגנב או לא. אז אמרו לו, איך כבודו יודע? הוא אומר, אני ראיתי אותו במו עיניי,
פוגם ברכוש של אדם אחר, סימן שאין לו יראת שמיים, בדיני ממונות. הוא החשוד, תבדקו אם זה לא הוא, אולי יש עוד גנב פה, אבל הוא ודאי גנב. זה ראיתי בעיניים. אז לכו תבדקו. אדם שמסוגל להתעלל ברכוש של חברו, אין לו יראת שמיים בדיני ממונות, חד וחלק. יש כאלה אנשים צריכים מפיות, נכנסים לאיזה פיצריה, לוקחים ככה חצי חבילה. אפילו שזה נגיד עולה חצי שקל, נגיד, אפילו לא. אם אתה היית בא לפיצריה ומישהו היה עושה את זה, לא היית רותח מזעם? איזה חצוף, מה זה פה, בית המחוי? נכון או לא? למה אתה עושה לאחרים מה שאתה שונא שיעשו לך? אז התחלנו למנות את הסיבות. סיבה אחת, אתה מאוכזב מהשם. הקדוש ברוך הוא עדיין לא נתן לך את מה שאתה ציפית. אתה מתחיל להישבר. סיבה שתיים, נשארת עם רגל אחת בעולם החילוני. סיבה שלוש, אתה לא לומד כל יום תורה. סיבה ארבע, אתה לא מתפלל יום יום לאמונה. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם מתנות, אבל המתנות האלה הן לא בחינם. הן באות בהתאם להתנהגות ובהתאם לתפילה. כמה שהאדם מתפלל יותר מעומק הלב, הוא מקבל יותר מהשם. ואני יודע מה אתם אומרים. הנה כבוד הרב, אני מתפלל על שידוך כבר 5 שנים, ושום דבר לא בא. הנה אני מתפלל כבר 10 שנים לפרנסה, ועוד לא מצאתי אדם עבודה אחת נורמלית. הנה אני מתפלל לילדים כבר 20 שנה ואין לי ילדים. כל אחד יש לו הרי את התשובות האלה, נכון? מי יכול להביא לי ראיה מהתורה שכל תפילה מקרבת את האדם יותר אל המטרה? ודאי. מי יכול להביא לי ראיה מהתורה? לא מספרי המוסר והאמונה, שם יש אלפי הוכחות, אבל מהתורה עצמה. כן? אז אם ככה, אז למה מתפללים לפרנסה? לא, אם הכל כבר נקבע מראש, אז בשביל מה צריך להתפלל לפרנסה? זהו, זה כבר נגזר לי. מה אני מתפלל ובוכה לכסף, לשידוך? הרי כבר נגזר אם אני אתחתן או לא. נגזר אם יהיה לי ילדים. נגזר אם יהיה לי כסף. חבל לי להתפלל. אני אגיד לכם מה התשובה. משה רבנו התפלל 515 תפילות. אם הוא היה מתפלל תפילה מספר 516, הקדוש ברוך הוא היה חייב בעל כורחו להכניס אותו אל הארץ, למרות שהוא גזר עליו שלא ייכנס. לכן השם נאלץ לעצור אותו באמצע התפילות, כי אם הוא היה מתפלל עוד תפילה אחת, זה כבר לא היה בידו של הקדוש ברוך הוא. זהו זה, הגזרה הייתה חייבת להתבטל. כל תפילה התקרבת עוד יותר אל המטרה. עוד קצת, עוד קצת, עוד, עוד, עוד. כבר משה רבנו הגיע ל-99.9%. בתפילה הבאה, הקדוש ברוך הוא חייב לבטל את הגזרה. לכן אמר לו השם, רב לך, אתה מסודר כבר לעולם הבא, אין לך מה לדאוג, מצוות של ארץ ישראל, אתה לא חייב להיכנס לארץ. הרי משה, מה משה רצה להיכנס לארץ? חז"ל כותבים בגמרא. מה, משה רצה לאכול מפריה? מה, משה התגעגע לתמרים ולרימונים של ארץ ישראל? של מה הוא רצה להיכנס לארץ? לראות את הכינרת היפה? לנסוע קצת לכיוון אילת? מה? מה משה כל כך השתוקק להיכנס לארץ? התשובה, יש מצוות שבארץ שאין אותן בחוץ לארץ. תן לי אפילו שבוע. תן לי רק לעשות את המצוות וזהו, קח אותי. ואז השם אמר לו, אל תדאג, אתה לא צריך. אני נותן לך כאילו שעשית. יש כלל בעולם, רצה לעשות מצווה ונאנס, מעלה עליו כאילו עשה. באת עכשיו לעזור לחבר, נתקע עם פנצ'ר, הבאת כלים, הכלים שלך לא התאימו, הרקת את עצמך רבע שעה, לא נפתח. בא פתאום איזה אחד עצר מהכביש, הביא בשנייה מקדחה, דדדק, החליף לו את הפנצ'ר, אתה מתאכזב, איי איי איי, באתי עד לפה ולא זכיתי לעשות את המצווה. בטח זכית, עכשיו לך שהצלת אותו ובזכותך הוא יצא מהמקום שהוא היה תקוע.
כל מה שרצית לעשות בלב שלם ולא זכית, נחשב שעשית. אתם יודעים כמה אלפי פעמים באו אליי עניים, אומרים לי, כבוד הרב, אם היה לנו כסף, היינו נותנים לך בלי סוף בשביל הדיסקים. בלי סוף, תאמין לי, הלוואי שהעסקה תצליח לי, אני נותן כך וכך כסף. אז אני אומר להם, אין לך מה לאכול את הלב. אם התיקון שלך היה לתת כסף לזיכוי הרבים, אז כבר היה לך כסף. אין לך כסף, סימן שזה לא התיקון שלך. מה שהתיקון שלך, השם נותן לך כלים בהתאם. למשל, אישה שהתיקון העיקרי שלה זה צניעות. מה הקדוש ברוך הוא נותן לה? הרי יש לה יצר הרע גדול מאוד לפריצות. אז הוא נותן לה יופי וגוף, כדי שיהיה ניסיון. נכון? אם היא תהיה מאוד מאוד מכוערת ומאוד מאוד לא מושכת, מה, איזה אינטרס יהיה לה להראות את החיור שלה? להפך, היא תתחבא מהבושה. אז הוא נותן לה כלים בהתאם למשימה שעבורה היא נבראה. נותן לה יופי, נותן לה גוף, נותן לה חן בעיני האנשים, שכל הזמן יהיה לה ניסיונות. כי בשביל זה הוא הביא אותה לעולם. אם זה לא היה התיקון שלה, מה היא צריכה את זה? לא היה לה את זה בכלל. אדם שהתיקון שלו לתת צדקות, בגלגול שעבר היה קמצן, אם הוא יוולד עני, איך ייתן צדקות? הוא חייב להיות עשיר. אז הקדוש ברוך הוא מאשר אותו, למרות שהוא טיפש כמו נעל, שכל אין לו, אבל מרוויח מיליונים. למה? עכשיו בוא נראה אם תיתן צדקה. מי שהתפקיד שלו ללמד תורה, חייב שיהיה לו מוח חריף. אדם טיפש לא יכול להבין דף גמרא כל החיים שלו, גם אם הוא מאוד מתאמץ. כבר היו לי כאלה תלמידים בעבר, מנסים ומנסים ומנסים ומסבירים כל כך ברור, והראש לא תופס. חלק מהם זה מרוב הסמים שישנו בהודו, נהרס להם המוח, אין מה לעשות. אתה רואה שחסרים שם תאים, זה כמו הארד דרייב של מחשב, ראיתם פעם? פתאום חסרים קטעים, המחשב לא מתאחה, אתה עושה ניקוי, יש בורות, בעיה, אין מה לעשות. תעשן, תעשן, תחשוב שזה מרגיע אותך, אתה הורג את עצמך במו ידיך. תדעו לכם שלהרוס את המוח זה יותר גרוע מלהרוס את הגוף. דוגמה, אם איבדת איזה חלק או איזה משהו בגוף, אתה עוד יכול לתפקד. ברגע שפגעת במוח, כל האיברים אתה משביט אותם. אתה לא יכול לתפקד, אתה לא יכול ללמוד תורה, אתה לא יכול שום דבר. הוא לא יכול לשבת חצי שעה בדרשה. כל הזמן הוא זז, קם, יושב, עולה, חוזר. יש לי אחד באמריקה כזה, מסכן. כל 4-5 דקות הוא קם, יוצא ל-5 דקות, חוזר, יושב. ושהוא בפנים, הוא יושב כמו אריה. אבל הוא לא יכול יותר מ-5 דקות. והוא אומר, אני מסטאפ אומר, מה אני אעשה? הראש שלי הרוס. אין מה לעשות. לכל פעולה יש השלכות. אין פעולה אחת בחיים שאין לה השלכות. כל מה שאתה עושה, באיזשהו שלב אתה תצטרך לאכול. תדאג שזה יהיה טעים ובריא. אל תכין לעצמך רעל, כי בסוף יכריחו אותך לאכול את הרעל. איפה זה כתוב? אמר רבי יוחנן, פעם פגשני אליהו הנביא. אליהו הנביא התגלה אליי. מי כאן אליהו הנביא התגלה אליו? יש כאן מישהו? טוב, לא מגלים. אוקיי, צנועים, ברוך השם, ענווה. אז אליהו הנביא בא לרבי יוחנן, אמר לו, רצונך שעמידך על פתחה של גיהנום? אתה רוצה שאני אקח אותך לסיור? לא בכנרת, בגיהנום. אמרתי לו, הן, קח אותי. לקח אותו לסיור, מחלקה מחלקה. הראה לו כל מיני אנשים שתלויים בכל מיני פוזות. חלק אביו נכנס להם בתוך העיניים, חלק בחזה נשים, חלק תלויים הפוך. ואז הוא כותב, הוא לקח אותו למקום שאנשים שם קשורים עם הידיים, והמלאכים מאכילים אותם בחול של ים. חול של ים, מי שלא יודע, זה זכוכית. מזה עושים זכוכיות. והמלאכים דוחפים להם בכוח את החול של הים לתוך הפה,
ושיניהם נשברות והם מלאים בדם, כי זה שובר את השיניים, והם צורכים שהם לא רוצים לאכול, ויש שם הכרזה של הקדוש ברוך הוא, רשעים, שאכלתם מן הגזל, היה מתוק בפיכם, ועכשיו אתם מסרבים לאכול מידה כנגד מידה, שאכלתם סטייקים וסושי ופיצות ומכוניות ובתים והכל היה גנוב מאחרים, גנבת מהפועלים ומהשותף ומאבא שלך ומאבא של אשתך ומכל העולם גנבת ובנית לעצמך חיים של קינג והכל היה מתוק, מים גנובים עם טאקו, ועכשיו שנותנים לך את העונש מידה כנגד מידה אתה צועק ומסרב לאכול. הוא הראה לו שם נשים שתלו אותם מהחזה שלהם, ואני מבטיח לכם, זה היה לפני 2000 שנה, שאף אישה לפני 2000 שנה בעולם לא הלכה עם רגליים חשופות וחזה בחוץ. זה אני מוכן להישבע על חיי, שלא היה בכל העולם אחת כזאת. אתם יודעים איך אני יודע? ראיתם בדף פייסבוק שלי לפני חודש תמונה מלפני 100 שנה בחוף בארצות הברית? חוף ים, בארצות הברית, של גויות. ראיתם או לא? שמתי שם תמונה, 1900, שנת 1900. מאות של נשים גויות בחוף הים, לבושות בשמלות שהרבניות היום לא מתלבשות כזה צנוע. זה לא הגזמה. הרוחב של השמלה יותר ארוך, יותר רחב מהשולחן הזה פי שתיים. הרוחב, שבטעות לא יראו איזה רגל או איזה צורה של מותן. הכל סגור עד לכפות הידיים. הכל, כל הצוואר, הכל מכוסה מכף רגל והראש, כולם עם כיסוי ראש, עם כובעים, שערה אחת לא יוצא להם מהראש, גויות! וגם מטריה. ושהם רוצות להיכנס למים, איך אפשר להיכנס למים עכשיו עם כזו סמלת חתונה? ראית פעם קלה נכנסת עם הסמלת קלה למים? איך הן נכנסות למים הגויות? הן מרימות את הסמלה עד לברכיים. כדי שהרגליים קצת ישתכשכו במים. נו, אז מה צנוע בזה? אז הגברים יראו. רגע, רגע, רגע. בתוך המים יש קרונות, קרונות. אתם מכירים את הקרונות האלה כמו קרקרות של סוסים? קרונות כמו חדרים, כמו קרוונים. בתוך המים. אישה פותחת את הדלת, אין לזה רצפה. היא עומדת בתוך המים, מתרחצת שם, בתוך חדר. שבטעות מי שלא הראה את הרגל או את הברך שלה, קריסטינה גויה בארצות הברית לפני 5 דורות, חס וחלילה שגבר לא יסתכל על הרגל שלי. שמעתם? אתם יודעים בלשון הגמרא, הגמרא מגדירה אישה פרוצה, מי יודע איך? שואלים מה זה אישה פרוצה? זה רבותינו הקדושים, זה לא אני, שלא תגידו שאני נהייתי איזה פנאט או משהו. אני רק אומר מה כתוב, זהו. זה גם לא משנה, אני מסכים עם זה, לא מסכים עם זה, מקבל את זה, מבין את זה, מה זה משנה בכלל? רופא שאומר לך מה לעשות, מה אתה חושב שהוא מבין כל מה שהוא אומר? לימדו אותו, תוכח ככה, כדור כזה, תבוא ככה, זהו. הוא לא יודע הכל, גם הדרשן לא יודע הכל. הוא יודע מה כתוב, זהו. אם יש לו שכל ישר, ואידיאולוגיה נכונה, והוא יודע לקרוא ולהבין ומעביר את זה באובייקטיביות ובהגינות, מותר לו להיות דרשן, הוא לא צריך להיות גדול הדור. העיקר שהוא לא אידיאולוגיה רקובה, שהאוניברסיטה לא טמטמה לו את הראש והכניסה בו כפירה. זה הכי חשוב, כי אז הוא נהיה ממש מסוכן. יש כאלה שהם היו בישיבות, למדו, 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 נהיו רבנים, פתאום הלכו לאוניברסיטה כמה שנים, למדו את כל הכפירה כמה שנים, והכפירה והצדיקות של התורה התערבבו להם בתוך הראש. פתאום לא מפריע להם מצעדי התועבה, פתאום לא מפריע להם כל מיני דברים שקורים, לא מזיז להם יותר. באים אליהם תלמידים, כבוד הרב, איך אתה שותק? כבוד הרב, באים 100 מכוניות לבית הכנסת בשבת. מה זה פה, חניון? לא רק שלא מפריע לו, עוד הוא שם שם ולה פארקינג. אתם יודעים מה זה ולה פארקינג? איך קוראים לזה בעברית, ולה פארקינג? בחורים שלבושים במדים והם מכנים בשולחת האוטו בשבת. באישור של הרב. אני הרי מסתובב בכל העולם. מזמינים אותי בכל מיני מקומות לדבר. אני בא לאיזה בית כנסת, 3,000 כיסאות.
אני רואה חניון שוקק. אתה בא, משאיר, מכניסים להם את האוטו, לוקח את האייפון, נכנס לבית הכנסת, מצלם את חתן הבר מצווה. אוי לבושה ואוי לחלימה. והרב שם, מה אתם חושבים, הוא רפורמי? אם היה רפורמי, אז בסדר, זה כבר גויים, מה אתה רוצה? לא רפורמי! אחד שלמד באוניברסיטה של דתיים, כביכול, יבטו לו שם את הראש. אז הגמרא אומרת, מה זה אישה פרוצה? מי יודע? חכמים, מה זה פריצות אצל אישה? שהיא מרימה את השמלה עד לברך. זהו. רגע, אני לא הבנתי. הרי בהלכות צניעות צריך שהחצאיות יחסו את הברכיים של הנשים בזמן שהן יושבות. זהו, לא צריך שהן יגיעו עד לרצפה. אפשר שחלק מהרגל יראו את השוק. העיקר שזה מכסה את הברכיים בזמן שהיא יושבת. זהו, זה חצאית צנועה בזמן שהיא לא צמודה, לא כמו אלה הבחורות שלובשות את החצאיות הצמודות, שהיא רוצה לקום, היא צריכה שניים שירימו אותה, היא לא יכולה לזוז. משה, תעזור לי. מה קרה? אני לא יכולה לקום, החצאית נעלה לי את הרגליים. כמה היא מוכנה לסבול עם העקבים המטופשים האלה ועם החצאיות הצמודות ולסבול כל הלילה בחתונה, שאולי איזה סוטה יסתכל עליה ויגיד לה איזה מילה, איזה מחמאה. זה מה שקורה היום, זה לא נתפס בשכל. נו, אז מה קורה פה? אז החכמים אומרים, היא הרימה עד לברך. זאת אומרת, היא לא פרצה את גדרי ההלכה. היא לא הרימה מעל הברך. אז למה היא פרוצה? מי יכול לענות לי? התשובה, עצם זה שהיא עשתה כזה דבר והיא בדרך אל העבירה כבר, אישה כשרה לא הייתה מעזה למשוך תשומת לב לרגל שלה. הגמרא אומרת בזמנם שאישה רצתה להשוויץ, אחת גבוהה הייתה בוחרת לה שני חברות גמדות, נמוכות, והיא הייתה הולכת באמצע כדי להבליט את הגובה שלה. משמע כבר בזמן הגמרא, גובה זה היה דבר יפה אצל אישה. כי אם זה לא היה דבר יפה, להפך, היא הייתה צריכה לבחור שניים עוד יותר גבוהות ממנה, כדי שלא יראו שהיא גבוהה גם. אבל היא בכוונה הלכה עם נמוכות כדי להבליט את הגובה שלה. והגמרא אומרת שאחת הלכה והחיילים הרומאים אמרו, מה נערה ריבה זו? ריבה זה נערה צעירה, כמה שהיא יפה. והיא התחילה ללכת עוד יותר ככה בדקדוק. ובסוף תפסו אותה והושיבו אותה באוהל של זונות. אני לא צריך לספר לכם, לבחורה דתייה, אם יעשו לה כזה דבר, זה יותר גרוע פי אלף מלמות. כבר הייתה מעדיפה שיערוגו אותה מאשר ישימו אותה באוהל של פרוצות. הרי ידוע המעשה עם רבי מאיר בעל הנס, שתפסו את אחות של אשתו, את גיסתו, הרומאים, הכניסו אותה באוהל של זונות. ככה הם היו עושים. אמרה לו, לך תציל, לך תציל את אחותי. הוא הגיע לשם, אמר, אם כבר מישהו היה איתה, אני לא מציל אותה. איזה מין דבר זה, מה? ואם עכשיו איזה ערבי פה חטף בחורה לכפרים ואנס אותה, אז מה, לא נציל אותה? לא יודע, לא הבנתי את זה. הוא הגיע לשם, הוא שואל את השומר, מה יש? אומר לו, פה ופה, מסתכל, רואה את גיסתו. הוא נכנס, נותן לו כסף, אומרת לו, אני מצטערת, אני בזמן הנידה. הוא מיד הבין שהיא כנראה אומרת את זה לכל אחד. ואז הוא יצא, אמר לו, אני רוצה לקנות אותה. הרומאי אומר לו, תקנה אותה, יארגו אותי, מה? אני שומר פה. מי יכול למכור לך אותה? היא שייכת לרומאים, לגנרלים. אמר לו, הנה, קח שק של מטבעות זהב, ואם יבואו אליך ויגידו לך, איפה היא? וירצו לפגוע בך, תגיד שלוש פעמים, אלוהה דרבי מאיר ענני, שלוש פעמים, והכל יסתדר. התחיל לצחוק עליו השומר. מה יעזור לי להגיד אלוהה דרבי? השתתו אותי. היה שם איזה כלב חייתי רוצח, אומר לו, הכלב הזה מסוכן, נכון? תשחרר אותו. אומר, הוא יהרוג אותך בשנייה, תשחרר אותו, כלב אנטישמי, תשחרר אותו. אומר לו, על אחריותך? אומר לו, כן, על אחריותי, תשחרר אותו. איך ששחרר אותו, הכלב ראה יהודי, הסתער עליו,
רבי מאיר ככה בשלוות הנפש אמר שלוש פעמים, אלוהי דמאיר ענני, אלוהי דמאיר ענני, אלוהי דמאיר ענני, הכלב נכנע ביד בפניו. הגוי הזה השתגע. אומר לו, זה באמת עובד? אומר לו, כן, אל תדאג. נתן לו את הכסף, שחרר את גיסתו וכו'. אתם שומעים? ברגע שאישה חס וחלילה קיבלה כזה עונש, זה יותר גרוע מכל עונש שבעולם. והיום יש נשים שבוחרות להיות ככה מבחירה. לא מאונס. היא הולכת לבקש להיות ככה. הלב, הלב נשבר שאתה רואה ילדות בנות 12 מה עשו מהם ההורים שלהם פה. פשוט נשבר הלב. אני אומר לכם את האמת, כבר בלי קשר לדת. אדם חילוני עם ראש על הכתפיים, הוא יכול לישון בלילה שהבת שלו בת 12 נמצאת ב-2 בלילה באיזה מועדון עם כל מיני סרטים, במיוחד שיש היום סמים וכל מיני דברים נוראים. אני בחיים לא הייתי יכול להירדם, אני אומר לכם את האמת. לא יודע, אם לא ישנתי שבוע, לא הייתי יכול להירדם רק מהפחד מה קורה עם הבת שלי באיזשהו מקום עכשיו. איך הם נרדמים בלילה? אני לא מבין. איך? הבת שלך ב-3-4 היא לא בבית. איך אתה יכול להירדם בלילה? כל כך הרבה סוטים, כל כך הרבה ישמעאלים, כל כך הרבה אנסים ופדופילים ומה לא. איך אפשר ללכת לישון בלילה מרוב פחד, בן אדם לא יכול להירדם? איך זה יכול להיות? אנשים טמטמו אותם עד כדי כך שהם כבר לא מבינים אפילו מה חיובי ומה שלילי. אני אומר עוד פעם, בלי קשר לדת. אני כבר לא מדבר עכשיו לאדם דתי. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה, מה יותר גרוע? אדם שיש לו בן וירד מן הדרך, או בת שירדה מן הדרך? מה אתם אומרים? מה יותר כואב להורים? ברור ששניהם כואב מאוד מאוד, על זה אין ויכוח. השאלה מה יותר כואב? אני אומר, עכשיו אני אומר מדעתי, זה לא ראיתי כתוב באף מקום. זה דעתי, אתם לא חייבים להסכים. כשבן אדם מחתן את הילדים שלו, גבר, את מי יותר קשה לו לחתן? לתת להם לעזוב את הקן? את הבן או את הבת? את הבת. קשה לו לתת את הבת שלו לגבר אחר, גם אם הוא צדיק. בחור ישיבה, צדיק, ירא שמיים, בעל מידות, צנוע. למה? אתה קובע פה, כולם פועלים לזה ואמן, לדעתי, בת ובן, לא, כולם פועלים לזה ואמן, לא, אני אמרתי שלא חייבים לקבל. זה גם לבנות, זה גם לבנים, זה בדיוק אותו דבר, אין לתת בן בת. זו דעתך, ואני מכבד אותה. אוקיי, יכול להיות שאתה צודק, זה לא עושה, אותך לא מתווכחים פה על עניין הלכתי. אמרתי, זו דעתי, אתה לא חייב להסכים, אין בעיה. אני צודק? טוב, לא משנה, לא אכפת לנו כרגע מי צודק. אני רק אומר דעתי, לדעתי זה יותר כואב אם הבת יורדת, זה עוד יותר קשה. וגם אמרו לי כמה אנשים, שגם הבן שלהם ירד וגם הבת. הם אמרו, בבן לקחתי מאוד ללב, אבל הבת זה גמר אותי לגמרי. לדעת שהבת שלי הולכת עם בחורים וזה, אני לא יכול לתפקד יותר. גם אצל הורים דתיים שמתי לב הרבה פעמים שהבנים הדתיים, השומרי שבת שלהם, יוצאים לבלות. הם לא כל כך יושבים בבית ובוכים. אבל אם הבת פתאום שמה לבוש לא צנוע והולכת לדיסקוטק, זה כבר סוף הדרך. איפה את? את לא תצאי מהבית, את לא תחזרי לפה. אבל מה קרה שהבן הלך? טוב, בן זה בן, הולך עושה עבירות, לא השתנה הרבה אצלו. ככה הם חושבים. אבל עובדה גם דרך אגב, שהקדוש ברוך הוא הקפיד יותר אצל נשים בצניעות מגברים. אתם רואים את זה. עשה להם סימן נקר בגוף, מותר לה רק גבר אחד, אסור לה שניים. לגבר מותר להתחתן עם כמה נשים. פעם היה לגברים כמה נשים או פילגשים, פילגש מותרת מהתורה בזמנם. היה בן אדם, היה לו אישה, היה לו פילגש, מביא את הילדים לעולם. ואף אחד לא ראה בזה דבר פסול. זה לא משנה למה, זה לא משנה. זה עיקרי הדת היהדות. נשים לבד בזמנו, בזמן המקרא, לא עבדו,
ואין מה לאכול, מה לחיות. באו ואמרו, קח ארבע נשים, קח פילשים, תפרנס אותם. א', זה לא נכון, להפך, נשים כן עבדו יותר מהיום. כל הנשים היו תופרות ומחפשות ומוכרות ירקות ומטפלות בכבשים. נשים תמיד עבדו. מה שכן, נשים לא למדו. בשני דורות האחרונים נשים התחילו ללכת לבתי ספר. עד לפני 100 שנה נשים כמעט בכלל לא הלכו לבתי ספר, לא יהודיות ולא גויות. לכן הגמרא אומרת, אם אתה רוצה להתחתן עם אישה, תבדוק באחיה. אם האחים שלה תלמידי חכמים ובעלי מידות, היא בחורה טובה. ואם לא, אל תתחתן איתה. אז אני פעם שאלתי, מה הקשר? יש עכשיו בחורה צדיקה מבית יעקב, חרדית, עם עירת שמיים, כל היום עושה שיעורים בספרים, קורא תהילים, ויש לה כמה אחים פרחחים ברחובות. מה היא אשמה בגללם? להפך, היא דוגמה למופת. התשובה, רבותיי, היום באמת זה לא שייך, אין שום קשר. אבל פעם, כיוון שנשים לא הלכו לבית ספר, ממי הם למדו תורה והלכה וצניעות? רק מהאחים שחזרו מהישיבה ולמדו בבית. לא היה מה לעשות, אז לא היה חשמל, לא כלום, היו עם נרות, ככה לומדים, היו יושבים בבית ולומדים, האחים, או בשולחן שבת, או בחגים. ואז ממילא, אם יש לאחים צדיקים למדנים, הם לימדו אותה את כל עיקרי הדת, אז היא בחורה טובה. ואם יש לאחים פרחחים פושטקים, הם לא לימדו אותה כלום, אז היא לא יודעת לא קרוא ולא כתוב ולא הלכות ולא צניעות ולא כלום. וממילא, תתרחק מאחת כזאת. אבל היום, כיוון שנשים הולכות לבית הספר והן לומדות בעצמם, יש להם אחים, אין להם אחים, אין שום הבדל, לכן היום צריכים לבדוק את הבחורה, אך ורק את הבחורה. אם יש לה אחים לא טובים, זה לא אומר שהיא לא טובה. קח אותה, תציל אותה, להפך, תציל אותה משם. מסכנה, היא סובלת בעצמה שם עם אחים שהם לא הגונים. קח אותה וכולי, תקים בית נאמן. יש היום הרבה טעויות, אנשים לא מתחתנים בגלל שטויות. כבוד הרב, אני לא מתחתן כי ההורים של הגרושים. להפך, זה מעלה. נשים שגדלו בלי אבא, הם יהיו נשים הכי מסורות לבעל. כי מבחינה פסיכולוגית, אישה צריכה שיהיה לה מישהו שהוא מעליה, ממונה עליה. כתוב, ואלישך תשוקתך והוא ימשול בך. זה ככה השם עשה את העולם. ולכן בחורה היא מאוד תלויה באבא שלה, היא צריכה שיהיה לה אבא. אם אין לה אבא, אם הוא עזב את הבית או שנפטר והיא גדלה בלי אבא, ביום שיהיה לה בעל, הוא יהיה גם בעל וגם אבא. כמובן שהיא לא תודה בזה, אבל בתוך התת מודע שלה הוא יהיה כל עולמה. אז הנה, יש לך בזה גם יתרונות, לא רק חסרונות. למה אנשים לא רוצים הורים גרושים? הכל אגו. יגידו שאני סחורה פגומה. למה הייתי צריך להתחתן עם אחת מבית שבור? אבל אם היא צדקת והיא תהיה מעולה והיא דתייה ויש לה עירת שמיים, אז בגלל שההורים שלה החליטו לפרק את החבילה, היא צריכה לסבול? או הפוך, גם אצל הגבר אותו דבר. צריכים לדעת, רבותיי, יש דברים שנכון שזה לא מושלם, אבל זה לא סיבה לבטל. עיקר העניין זה המידות. שאתה בודק להתחתן עם בחור או עם בחורה, כל אחד מה שצריך, צריכים קודם כל, לפני הכל, לבדוק את המידות. חרוץ, ישר, בלי כעס, מנומס, בעל חסד, לא קמצן. זה דברים חשובים מאוד. אתם יודעים מה זה להתחתן עם גבר קמצן? איזה מכת מוות זאת? אין לך עונש יותר גדול מאישה שנשואה לגבר קמצן. מה הפירוש? כל 10 דקות הוא חוקר עליה. מה זה בכרטיס אשראי? מה זה זה? מה זה זה? הילד בא עם איזה נעליים חדשות. מה? כמה זה עלה לי? 50. מה? אני מדבר בדולרים. מה? ראיתי את זה בחנות ההיא ב-47. מה אני אעשה? אני אלך עד לשם? כן! הורג, הורג אותה. למה לא לקחת את התלושים של ההנחה? לכי תחזירי. הורג, הורג אותה. כל דבר בודק, מה קנית, למה זה, למה זה, יש אפרסקים יותר זולים. איזה חיים יהיה למסכנה הזאת? כל רגע זה כמו אקדח מקוון לה לראש. בן אדם צריך, איך אומרים, to let go.
הרבה פעמים אנשים יש להם קשיים בפרנסה בגלל שהם קמצנים. הקדוש ברוך הוא אומר, הם לא משתמשים בכסף שאני נותן להם, גם את זה הם חוסכים. מה אני צריך לתת להם עוד? ברגע שאני אראה שהם משתמשים בכסף, אני אתן להם עוד. אבל אם לא משתמשים, כמו שאתה רואה הילד שלך באבא, תן לי 100 שקל, ואתה רואה שהוא כבר חסך 700 שקל, נתת לו 700, כל ה-700 עדיין במגירה. למה אתה רוצה עוד 100? אני רוצה כסף, למה? לקנות דברים. אבל אתה לא קונה, הנה הכל במגירה. שנראה שאתה משתמש ואחרים, תבוא אליי לכסף. אז מיד הוא רץ להשתמש בזה. למה? אם לא, הוא לא יקבל חדש. ככה זה אנשים, מענים את עצמם. אתם יודעים שלפי התורה אסור לחסוך כסף למחר, ידעתם את זה? אם יש לך מה לאכול ולשתות היום ואתה דואג על מחר, אין לך אמונה. הרי זה מקטני אמונה, ככה כתוב. מי יכול להגיד לי איפה כתוב בתורה שאסור לחסוך למחר? מה שיש לך תהנה ממנו היום, ומחר תקבל חדש. מאמן, פשוט מאוד, פסוקים מפורשים. השם אמר, אני נותן לכם כל יום מה שאתה צריך, אל תשאיר למחר, מחר אני אדאג לך מחדש. והרבה שמו את זה בצד, ובבוקר ראו שהכל נהיה תולעים. אז למה היום שאנחנו חוסכים דברים למחר, לא, זה לא מעלה עובש ותולעים? מי יודע למה? למה היום הקדוש ברוך הוא לא נותן לנו את אותו עונש, שכל פעם שאנחנו חוסכים הוא לוקח לנו את זה? יפה מאוד. באותה סיבה שמי שמדבר לשון הרע לא מקבל צהרת היום. פעם ההשגחה הייתה יותר ברורה. היום אנחנו בעולם של אסתר פנים. כתוב בפרשת וילך, אסתר אסתיר פני מהם. ביום ההוא, בעתיד יהיה יום שאני אעבור לאסתר פנים, כבר לא תראה אותי בבהירות כמו שהיה עד לאותו יום. הכל בהכבה. דרך אגב, איך קוראים לעולם? עולם. מאיזה לשון זה? העלם. הכל פה זה תעלומה, גם תעלומה זה מלשון נעלם. שימו לב, כל המילים קשורות. טוב, אני רוצה עכשיו לתת זמן לשאלות בכל עניין, בכל נושא, גם מה שדיברתי, גם מה שלא דיברתי. עדיף על מה שדיברנו, אבל אם יש גם עניינים אחרים, בסדר. אבל ננצל את זה, התעוררות לקראת יום הדין שמגיע, רבותיי, חודש ימים, המשפט עוד חודש. המלאכה רבה והזמן קצר, ובעל הבית דוחק, והפועלים עצלים, ואם לא נתעורר עכשיו, אם לא עכשיו, ומתי? אז בואו נתעורר כולנו ביחד. מי יכול להגיד לי בבקשה, אם יש לו שאלה בכל עניין מה שדיברנו? או כן, בבקשה. אני אסביר לך, קודם כל אני לא חי בארץ, אתה יודע. אז כיוון שלפני שיצא הפייסבוק והיוטיוב וכל הדברים האלה, הוא שואל, כבוד הרב, אתה הרבה שנים דרשן, איך רק התפרסמת בשנים האחרונות? איפה היית עד עכשיו? הוא שואל. אז אני אגיד לך, מי שחי פה בארץ ונותן כל לילה דרשה במקום אחר כל השנה, גם בלי אינטרנט, גם בלי יוטיוב, בסוף הוא מתפרסם, כן? מי שלא חי פה, הסיכוי שלו להתפרסם הוא אפסי, אלא אם כן הוא מתפרסם במדיה, בכל האמצעים האלה. אז זה כבר הופך את כל העולם לשכונה אחת. כל עוד לא היה מדיה, לא היה לי מגע עם אנשים. איך שפתחנו את כל הדברים האלה, נהיה לי מגע עם אנשים, זה כל ההבדל. דרך אגב, שדע שיש היום מאות של דרשנים אדירים ותלמידי חכמים אדירים, ואף אחד כמעט לא יודע מי הם. אולי יש איזה 200 איש בעולם שיודעים מי הם, רק אלה שלמדו אצלם בישיבות לא יודעים מי הם, כיוון שהם לא יצאו לעולם. אתה הבנת? יש איזה דרשן גדול מאוד היום בארץ, מהמובילים, שהתפרסם גם כן לאחרונה, והוא למד איתי ביחד בישיבה באמריקה לפני הרבה שנים, שהיינו עוד צעירים, והוא היה אצלי לפני בערך שנה וחצי, שנתיים באמריקה. הוא בא מדי פעם לביקור, והוא שאל אותי, איך פתאום נהיית בכל מקום וזה, איך עשית את זה מפה שאתה חי פה?
אז אני אמרתי לו, אתה רוצה להתפרסם מהר בכל העולם, פשוט תדאג שהדרשות שלך יגיעו לכל העולם. איך? הוא לא ידע אפילו מה זה פייסבוק. אדם תלמיד חכם, צדיק, רציני, יושב, לומד בישיבה כל היום. אמרתי לו, אין ברירה. אם אתה מוותר, אז תוותר. אבל אם אתה רוצה להגיע לכל העולם, מיד תדאג שיהיה לך איזה בחור שיערוך לך סרטונים, ויפתח לך דף, ויתחילו להריץ את זה בכל הארץ, וכולם יראו את החוכמה שלך ואת הנעימות שלך, ואין לי ספק, תוך שנה תכבוש את כל הארץ. קיבל את העצה, עשה, והיום הוא, יש לו עשרות או מאות אלפי אנשים על הסרטונים שלו, הוא הצליח בגדול. עכשיו, אם הוא לא היה עושה, גם בעוד 700 שנה, רק אולי 200 איש היו יודעים מי הוא. שום דבר לא השתנה אצלו, הוא גם היה גאון לפני 5 שנים. הבנת? פשוט מאוד זה ה-public relations זה נקרא. יחסי ציבור, זו המילה. העניין של יחסי ציבור. אני לא ביקשתי ממנו רשות להגיד מי הוא, אז אני לא יכול להגיד. כן. לא משנה מי עכשיו. זה העיקר רק שתבין את העיקרון, איך בן אדם מתפרסם, כן? כן. לא, לא. תמונה, מדובר בתמונה בולטת, תלת ממדי, שהיא כמו פסל שנעשתה לצורך עבודה זרה. לא. לא, לא. אתה מסיק מסקנות מסברות ואתה כבר בטוח שזה אמת. עובדה שאתה רואה שאנחנו תולים הדתיים תמונות בבית, ואף אחד מעולם לא הייתה בעיה לתלות תמונות. אז מה, אנחנו נלך נעשה דברים נגד השם? כמה אנחנו זהירים בכשרות וכל מיני דברים? למה שנתלה תמונות סתם? או עכשיו דיברת דברים של טעם, בוא אני אענה לך על השאלה השנייה. כל בן אדם שהוא כבר שומר מצוות, כל בן אדם שהוא חרדי שומר מצוות וכו', באמת הוא לא צריך פייסבוק. מה הוא צריך את זה? פייסבוק זה כלי בשביל להביא חילונים ומתחזקים, לתת להם את הכלים כדי שיתחילו להימשך לתוך הדת ויתחילו לשמור מצוות, ואחרי זה הם כבר לא צריכים את זה יותר. מספיק שיהיה להם דיסקים וספרים, והם איך קוראים, איך אומרים? הם כבר התקדמו, הם לא צריכים את זה יותר. זה רק טוב בשנה הראשונה למשוך אנשים. וזה גם רק טוב למי שבמילא יש לו פייסבוק. מי שאין לו, עדיף שלא יתחיל עם זה. אבל מי שכבר במילא שם, לפחות שישמע שם דברי תורה מאשר ייכנס לתמונות לא צנועות, כן? אם אתה כבר שם ברחוב, תיכנס למקום של תורה, תיכנס למקום של פריצות. כל דבר יש בו כללים וחוקים. עוד שאלה שניים ונסיים, כן? אישה לא מחויבת באמירת סליחות, אבל זה מעלה גדולה להגיד סליחות. זה תפילות, זה תחנונים. אין חיוב מן הדין, גם תהילים. אין חיוב שאישה, אם היא לא קוראת תהילים, אז יענישו אותה. אבל כמה שהיא תקרא יותר, הרי זה משובח. גם בסליחות יש קטעים שאומרים אותם ביחיד, אי אפשר להגיד קטעים של הארמית והיה גמידות, אי אפשר להגיד את זה. אז הסליחות הן רק במניין מועילות. ומניין שייך רק אצל גברים. אז ממילא אצל אישה זה לא כל כך קריטי. עדיף כבר שהיא תקרא תהילים, ואחרי התהילים יתבקש בקשות מהשם ותעשה תשובה, זה עדיף לה. קריאת תהילים זה מדרגה גדולה מאוד. עוד שאלות? יש לנו כאן דיסקים, רבותיי, הבאנו לכם אלפי דיסקים פה. בבקשה לא לצאת מפה כל אחד בלי ידיים מלאות. כל אחד ייקח, איך אומרים, חפתה של דיסקים. תמצא למי לחלק, חברים, שכנים, דודים, במסעדה, בחנות, איפה שאתה נמצא רק, כן? תדאגו שזה יגיע לכמה שיותר אנשים, זה אתה הופך את עצמך למזכה הרבים, כן? בכל רם. כן? או, האם זה בסדר לחזור בתשובה מפחד ומיראה מן העונש? יש כמה מדרגות בחזרה בתשובה.
המדרגה הנמוכה ביותר היא שאדם חוזר בתשובה מפחד מן העונש. יש מדרגה יותר גבוהה שהאדם חוזר בתשובה מיראת הרוממות. זאת אומרת, הוא מבין מי זה השם והוא מתחלחל והוא מפסיק לעשות עבירות. ויש מדרגה עוד יותר גבוהה שהאדם חוזר בתשובה מאהבה. מרוב שהוא אוהב את השם ונפשו חשקה בהשם ובתורה, הוא לאט לאט הולך ומתגבר עד שהוא נהיה צדיק גמור. אבל תדע דבר אחד, כמעט ואין בכלל באף מקום בן אדם שחוזר בתשובה מאהבה. יש הרבה שחושבים שהם חזרו בתשובה מאהבה, אבל זה הכל דמיונות. נכון שלהישאר כל החיים רק בתשובה מפחד מן האונס זה לא מדרגה. הרמב״ם אומר זה מדרגה של ילדים קטנים ונשים שהם לא לומדים תורה בישיבה, אז הם פוחדות שהשם ייתן להם חס וחלילה אונס או משהו. אבל אדם שהוא גבר והוא לומד תורה והוא מקושר, אמנם בהתחלה הוא חוזר מהפחד, אבל זה צריך מאוד מאוד בזמן קצר מאוד להפך גם כן ליראת הרוממות וגם כן לאהבת השם. ותדע לך, בתורה כתוב לאהבה ולהיראה את השם. לאהבה ולהיראה את השם. פירוש, צריכים את שניהם ביחד. אחד בלי השני לא יצליח. אמר כבר איזה רב גדול, יש איזה רב גדול, הוא אמר כזה משפט, שמע טוב. הוא אמר, חזרה בתשובה מפחד בלבד, תשובה מפחד זה תשובה לקויה. אבל זה תשובה. אבל לא מושלמת. תשובה מאהבה בלבד זה כלום. אין כזה דבר. זה סתם אשליות. אין מציאות שבן אדם יגיע למדרגה של אהבת השם בשנה שנתיים. ויהפך לרב קוק. נשכח מזה. זה עבודה של 50-60 שנה. אתה לא יום אחד קם ונהיה הרב קוק בן לילה. זה לא עובד ככה. זה עבודה של שנים ויסודיות ולימוד ותפילות. ונשמה מיוחדת, זה שילוב של כמה דברים. מה אתה חושב? אתה פתאום היית חילוני עם הגיל בחוף הים, אחרי שנה פתאום נהיית לנו גדול הדור, צדיק יסוד עולם, ואתה מאוהב בהשם, צמא נפשי להשם. זה הרבה דמיונות. אבל אפשר לפתח את זה עם השנים. ככל שאתה מתבונן יותר, ואתה רואה את נפלאות התורה, ואת העומק שבה, ונפלאות הבריאה, והשגחה של השם, וכמה השם עוזר לך, ככל שאתה עושה את זה יותר, אז אתה מתאהב יותר ויותר בהשם. ואז גם ממילא אתה לא צריך לפחד יותר, בגלל שאתה עושה את מה שצריך גם בלי קשר לעונש, כי אתה עושה את זה כי זו האמת. הבנת? אז אין בזה שום בעיה להתחיל מהירה, להפך, זה מהר וזה טוב מאוד, כי אתה מפסיק לעשות עבירות מהירת העונש, ואחר כך תפתח את זה גם כבר לאהבה. עוד שאלות? שאלה? כן. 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 תראה, שאומרים קבל את אביך ואת אמך, זה כולל בתוכו כמה דברים שיש עליהם עונש מוות. למשל, אחד שמקלל את אביו ואמו מות יומת, אחד שמכה את אביו ואמו מות יומת. יש שם דברים באמת שיותר גרועים מרצח. אדם שמכה את אבא שלו, זה באמת יותר גרוע מרצח. לכן זה מופיע בקטגוריה הזאת, לפני לא תרצח. אבל מה שאני באמת התכוונתי באותה דרשה זה לומר ששלושת הדיברות הראשונות הן בעצם אחת. אנוכי השם אלוקיכם, לא יהיה לכם אלוקים אחרים על פניי, ולא תישא את שם השם לשווא. זה בעצם כולם, זה להבין שיש אל אחד והוא משגיח והוא לא חבר שלנו, הוא הבוס של העולם וכו'. ומיד אחרי זה שמור את יום השבת. להראות לך כמה זה חשוב. ועוד הוספתי שלפי גודל העונש כך יודעים מה גודל העבירה. וברגע שרואים שהעונש של מחלל שבת בתורה יותר גרוע מהעונש של רוצח, ויש לו הרבה יותר סנקציות נגדו ממה שיש נגד רוצח, מבינים שבעיני השם, לא בעיני החברה שאנחנו גדלנו בה, שם הרוצח בעיניהם הוא הרבה הרבה יותר גרוע ממחלל שבת. כי בעיניהם מחלל שבת אין בו שום בעיה, הם בכלל לא מבינים שזה בעיה. אז מה, אתה משווה את זה לרוצח? הם יצחקו עליך. אבל אני מדבר מה שכתוב בתורה, לא מה שכתוב בבית ספר בשנקין.
מה שכתוב בתורה, בתורה כתוב שהעונש המחלל שבת יותר גרוע מהעונש של רוצח, וזה אומר דרשני, זה אומר דרשני. ואני אמרתי פעם לאחד, אפילו שהיום אין סנהדרין ואין הוצאות להורג ואף מחלל שבת לא יוציאו אותו להורג, עצם זה שזה מה שהשם חושב עליך, איך אתה מסוגל לחיות עוד יום אחד, שזה שנותן לך חמצן ואוכל אמר עליך שמגיע לך למות בסקילה ושהנשמה שלך תיקרת לנצח נצחים, זהו, לא ייגעו בך, אין עונש. אבל זה כתוב בתורה שזה מה שמגיע לך, איך אתה יכול לחיות? איך אתה יכול להדליק אש בשבת? לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. איך אתה מסוגל לחלל שבת? בורא עולם אמר עליך שמגיע לך שיפוצצו אותך לאלף חתיכות. איך אתה יכול לעבור לסדר היום? איך אתה מדליק את המכונית בשבת? זהו זה, אין עונש. אבא אומר לבן שלו, פעם הבאה שתיגע בזה אני זורק אותך מהבית ולא רוצה לראות אותך. הוא לא יזרוק אותו, לא כל כך מהר אבא זורק את בנו. אבל עצם זה שהבאת את אבא שלך כבר להגיד כזה דבר, אם היה לך שכל זה כבר היה, איך אומרים, מתחתי כבר יותר מדי את החבל. אבל אנשים עיניים להם ולא יראו. עוד שאלות? רק שנייה, הכל רם כי יש כאן עברור. What do you think about the situation in the hotel? There are some reform movements, especially from Africa, that want to change the status quo and put some... The reform, הרפורמים, הוא שואל מה עם הרפורמים, מה שהם עושים בכותל. הרפורמים נותנים להם יותר מדי תשומת לב. אם היו באים 100 כלבים לנבוח בכותל, עומדים שם ונופחים, נופחים, נופחים, היו שמים את זה בעיתון שהם באים לערער על היהדות? לרפורמים אין מה להציע, כלום. הם לא שומרים מצווה אחת, הם כולם מתחתנים עם גויים, כמעט כולם. הם אוכלים חזיר ביום כיפור, הם לא מניחים תפילין, הם לא עושים שום מצווה מהתורה, כלום. הם כופרים, הם אפילו לא מאמינים רובם שבכלל הייתה יציאת מצרים, ויש ביניהם גם כאלה שלא מאמינים שיש בורא לעולם, עד כדי כך. זאת אומרת, כל חילוני פה בארץ הוא הרבה יותר דתי מרפורמים. לכן הרפורמים לא יכולים לעזור לעם ולא יכולים לתת לעם שום יהדות, כי כל חילוני, אפילו אחד בלי שכל, מיד יבין שזה לא יהדות. לכן נותנים להם יותר מדי תשומת לב, צריכים להתעלם מהם שינבחו עד מחר. מה שכן, יש בעיות בתוך הממשלה, הם נותנים כספים והם משחדים פוליטיקאים, כולל ראש הממשלה, מיליונים הוא מקבל מהם, והם בגלל זה מעבירים חוקים נגד הדת, זה כבר בעיה. למשל עכשיו בספריות של החרדים, עד עכשיו היה שעות לנשים, שעות לגברים, אתמול ביטלו את זה, שופט ביטל את זה. הם הגישו ערעור לבית המשפט שהספריות של החרדים אסור שיהיה שעות לגברים ושעות לנשים. מה זה אכפת לך נבלה שכמוך? הרי אתה בחיים שלך לא תדרוך בספריות האלה. אתה חי שם בניו יורק, אתה נשוי לגבר, אתה אוכל חזיר, אתה בכלל לא יודע מה זה יום כיפור. מה זה מעניין אותך שבשכונת מאה שערים החרדים עכשיו באים ללמוד גמרא והם בספרייה ויש שעות של גברים ואחר כך יש שעות לנשים? מה זה עניינך? זה ענייני עכשיו אם בעיראק יש בריכה מופרדת או לא? מה זה ענייני עכשיו? תאר לך שאני עכשיו ניסע לעיראק ויצרח שם, רבותיי, למה אתם עושים בריכה לגברים ובריכה לנשים? אתה ראית פעם חילוני שאכפת לו עכשיו מה יש באיראן? מה זה עניינך? אלא רואים מכאן שזה הכל השטן מעורר. אם זה לא יהיה הם, זה יהיה מישהו אחר. זהו זה, זה המלחמה של השטן נגד האמת. זה מאז ומעולם היה, היה צדוקים, אז עכשיו יש רפורמים. שום דבר לא השתנה, עולם כמנהגו נוהג. ואנחנו חייבים להתחזק ולהמשיך הלאה, וכל אחד יציל את נפשו. שאלה אחרונה להיום, כן, רק רגע, שם, הבחורצ'יק. בעזרת השם, מחר, או בהרצאות שלי, בימים הקרובים, אני אדבר חזק על אלול ועל יום הדין, יותר מה שדיברנו היום. זה דרשות רציניות, זה לא תשובה של דקה, כן? אני אענה על זה בעזרת השם. טוב, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה לכל המארגנים. בעזרת השם, אנחנו נמשיך, יש כאן עוד שבועיים.
מי שיכול לבוא גם לדרשון, מי שרוצה לתרום לדיסקים יכול לפנות אלינו, נא לקחת הרבה דיסקים ולחלק אותם בכל מקום שרק אפשר.